שלום לכולם וערב טוב, מה שלומכם? אנחנו בשידור אופק מספר 5. אנא תכתבו לי בצ'אט רבותיי שאתם רואים ושומעים אותי היטב. זה עובד, גם זה עובד, בסדר? נראה לי בסדר. טוב, רבותיי, בואו נראה מי נמצא איתנו כאן. נגיד שלום ל... שלום לך גייטל, שלום חיים, יצחק, רביל, גילה, יחזקאל זה אני. מרינה, שלום, עדי גבאי, כפיר. ווסם שלום לך, ליטל, איציק, אבי, יוליה, ניר, דורון, בוריס, שלום גם לך. בוא נראה מי פה למטה. מיכל, ישראל, שלום לך אורלי, נטליה, אבישי, יריב, אפרים ועידו שומר עלינו בחוץ. טוב, רבותיי, אנחנו חייבים להתחיל. רגע, כולם רואים ושומעים אותי? כן. רגע, למה אני כזה על האוקם? לא משנה. טוב, רבותיי, אנחנו מתחילים. הנושא שלנו היום, כלומר אנחנו מתחילים ביחידות, אוקיי, יחידות 3-4, נגזרות, שנייה אחת אני חייב סדר פה את המסך, נגזרות ושימושים. בסדר, זה הנושא שלנו. לא יצא טוב, רק רגע, תנו לי רגע להתאפס פה. נגזרות ושימושים. בסדר, זה הנושא שלנו. הדבר הנחמד בנושא הזה הוא שלמעשה לאורך כל הנושא הזה יש בסך הכל טכניקה אחת, והיא הטכניקה איך עושים נגזרת. ברגע שתופסים את העניין הזה, אז אפשר להתקדם וללמוד את השימושים של הנושא הזה. אנחנו נשתדל לעשות מעט מאוד דברים טכניים ובעיקר שאלות יותר מהותיות, את החלק הטכני של נגזרות, זה אני בדרך כלל משאיר לכם ללמוד לבד, ובדרך כלל אין עם זה בעיה. זהו, אז אנחנו נתחיל. בסדר, בוא נראה, כולם רואים ו... כן, כפיר, אני יודע מה שאתה הערת לי בעניין החולצה, אבל זה כדי להזכיר לי מהו הצבע הנכון. אתה מבין, כל פעם שאני רואה את זה, אז אני אומר לעצמי, אוקיי, חזי, לא מתאים לך, לך לצבע האמיתי, ואני גם מחזק את זה על ידי זה שאני אשים פה ריבוע בצבע המתאים. זה ייתן לנו קונטרסט. בסדר, 100%. שלום לך נטלי סורקין. רבותיי, שימו לב. נגזרות ושימושים. היחידה הזאת עוסקת במושג המרכזי שנקרא שיפוע של פונקציה. שיפוע של פונקציה. אז מה שאני שואל את עצמי זה ככה, שאלות היסוד. אוקיי, נקודותיים. אז השאלות שלי הם כאלה. א', אוקיי, אוקיי, מהו שיפוע של פונקציה בנקודה מסוימת? בסדר? אני רוצה להיות מסוגל להגדיר שיפוע של פונקציה בנקודה מסוימת. השאלה הבאה בתור זה מה ניתן ללמוד? אוקיי, מהשיפוע על הפונקציה המקורית. אוקיי, זו השאלה הבאה. כלומר, יש לי איזושהי פונקציה, אני יודע את השיפוע. ברגע שאני יודע את השיפוע, השאלה שלי, מה אני יכול ללמוד על הפונקציה מתוך ידיעת השיפוע. בסדר? שלום לך דורון ושלום לך שירין. והשאלה האחרונה היא כיצד, שימו לב רבותיי, נמחיש או נדגים, אוקיי, שיפוע של גרף בנקודה. בסדר? אלה שאלות היסוד. נמחיש או נדגים. אוקיי, בצורה כזאת. אז אנחנו נפתח את התשובות לסדרת השאלות הזאתי דווקא בנושא של המחשה והדגמה. אוקיי? וניקח לעצמנו שקף חדש ונראה את התרשים הבא. תראו, אני לוקח כאן מערכת צירים, צייר סתם איזה גרף של פונקציה, זה ציר x וזאת f של x. בסדר? ועכשיו
שימו לב היטב למה שאני אומר. השאלה הבסיסית שלכם היא, כיצד נמחיש או נדגים שיפוע של גרף בנקודה? נמחיש או נדגים שיפוע של גרף. אתם מסתכלים על הגרף, בוחרים עליו נקודה, למשל את הנקודה הזאת. אוקיי? ואתם רוצים להמחיש או להדגים את השיפוע בנקודה. איך עושים את זה? אתם לוקחים, רק שנייה, יש פה טעות טקטית בלוח הצבעים, תנו לי לתקן אותה. זהו, הכל הסתדר. אתם לוקחים, אוקיי, קו ישר, ומצמידים אותו כאן לנקודה. קו כזה נקרא משיק, ואם אתם רוצים אפשר לקרוא לו משיקון. אוקיי? המשיקון, המשיק בנקודה, זאת ההמחשה של השיפוע לגרף בנקודה הנתונה. אני חוזר על זה. אם אני רוצה להמחיש לעצמי שיפוע, אוקיי, בנקודה מסוימת, מה שאני עושה כדי להמחיש, אני מצמיד משיקון לגרף באותה נקודה. בסדר עד כאן, רבותיי? האם הנקודה הזאת היא בסדר? אוקיי, אז קודם כל נגיד שלום ללינדה ושלום לאיציק, אוקיי? ושלום גם לליטל. יש בעיות בשידור, רבותיי, או שאתם רואים ושומעים אותי היטב? נראה לי שהכל בסדר כרגע. אם כן, אני חוזר, רבותיי, אני גם אכתוב את זה. אם כן, אכתוב את זה בירוק, אוקיי? להמחשת שיפוע, להמחשת שיפוע בנקודה, אוקיי? נצמיד משיק לגרף באותה נקודה. בסדר? ואחר כך נלמד עוד, כלומר עוד מעט, נלמד גם מספר דברים על הנושא הזה. אבל קודם כל, נצמיד משיק לגרף בנקודה. בסדר רבותיי, האם הנקודה הזאת מובנת? אז הנה המשיק בנקודה הזאת, וזה ממחיש את השיפוע של הפונקציה. תכף נראה כיצד. ניקח לדוגמה נקודה אחרת, למשל הנקודה כאן, אוקיי? ואנחנו רוצים להמחיש את השיפוע. אז מה אני עושה? אני מצמיד בנקודה הזאת משיק קטן. הנה. מצמיד בנקודה הזאת משיק קטן. תרשו לי להעביר כאן קו כזה מקביל, בצורה כזאת, תכף תראו מדוע אני עושה את זה, ככה, בסדר, ו, אוקיי, ניקח לעצמנו כאן למשל את הקו הזה, כלומר, סליחה, התבלבלתי, ניקח לעצמנו את הנקודה הזאת, אוקיי, ונצמיד פה משיק, נניח בצבע כזה, והנה הצמדתי כאן משיק. בסדר רבותיי? אז קודם כל, האם אתם רואים תופעה אחת ברורה שיש כאן בתרשים הזה? והתופעה היא כזאת. בכל נקודה בגרף, אוקיי? יש לכם משיק אחר. אם כן, שימו לב, בכל נקודה בגרף יש לכם משיק אחר. זאת אומרת שההמחשה הזאת של שיפוע של הגרף, היא לא קבועה לאורך הגרף כמו בקו ישר שיש לו כל הזמן את אותו שיפוע, אלא היא משתנית לאורך הגרף. זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אוקיי, שאתם יכולים לשים לב אליה, היא הנקודה הבאה. למרות שבנקודות האלה, נניח שזאת היא x1 וזאת היא x2, אוקיי, למרות שבנקודות האלה יש לפונקציה את אותו גובה, כלומר, יש לפונקציה את אותו ערך, ההמחשה של המשיקים כאן, המשיק הירוק והמשיק הסגול, היא שונה לחלוטין. למשל, המשיק הסגול עולה והמשיק הירוק יורד. זה שני משיקים שונים לחלוטין. כל זאת, למרות שלפונקציה יש את אותו ערך, כי יש לנקודות האלה את אותו גובה מעל ציר X. אז אני אכתוב לעצמי את ההערות הבאות ואני אומר ככה. אפשר לשים לב שבנקודות שבהן יש אותו ערך,
f של x1 שווה ל-f של x2, בסדר? בנקודות שבהם יש את אותו ערך, f של x1 שווה ל-f של x2, כי הגובה כאן שווה, אוקיי, ואני אמשיך כאן, לא בהכרח יש אותו שיפוע. אוקיי, והתרשים כאן, אוקיי, התרשים כאן מראה את זה, ההמחשה של המשיק הסגול שונה מההמחשה של המשיק היורד בצבע זית שנמצא כאן. וכאן אתם רואים יש בכלל המחשה של משיק שהוא מאוזן בצורה כזאת. בסדר עד כאן רבותיי, יותר מזה, אם אתם רוצים, יש לכם כאן באתר הקורס, בואו נראה אם נצליח להראות את זה. חכו, ננסה לעשות את זה עוד שנייה אחת. למשל, נביא את זה לפה. אם אתם רוצים, תסתכלו כאן רבותיי. כאן אתם רואים לעצמכם, נכון? בואו נגדיל טיפה. חכו, נגדיל עוד טיפה. אוקיי? כאן אתם רואים כיצד המשיק מטייל על הגרף, ובכל נקודה ונקודה יש לכם למעשה משיק אחר. בסדר? זאת היא ממש המחשה רציפה של הדברים. אוקיי, וזה נמצא בלשונית המתאימה באתר הקורס. אוקיי, נחזור לענייננו. רק רגע, נסדר את זה וזה. בסדר? ליטל, אני לא יכול לעזור לך, כי המצב הוא כזה, אם כולם רואים ושומעים אותי היטב, אז נראה לי שאני לא יכול לעשות יותר מאשר להמשיך ולשדר. אז אולי אתם יכולים, כל המשתתפים כאן, לאשר לי בשנייה אחת שאתם רואים ושומעים אותי, כדי שאני אוכל להיות רגוע ולהמשיך בשידור. בסדר? אז בואו, אני ממתין חצי דקה כדי שתאשרו לי את העניין הזה. בסדר? האם כולם רואים ושומעים אותי? תשתדלו לעשות את זה מאוד מהר כדי שלא נבזבז זמן. בסדר? בינתיים אני ממתין לתשובותיכם רבותיי. חבל על כל דקה. תשתדלו לכתוב לי את זה בדחיפות בצ'אט. בסדר? בינתיים אני רק אציין שהדבר המרכזי שאני עשיתי הוא שאני אמרתי שהמחשת השיפוע היא על ידי העברת משיק, וזאת למעשה התשובה לשאלה הזאת. בסדר? שלום מרינה ושלום לך אופיר שיקולסקי. אוקיי רבותיי, אז אני ממשיך. בסדר, אפרים, תשתדל לסדר דחוף את המקלדת שלך. אוקיי, שלום לך דליה. בסדר רבותיי, אז הנקודה הראשונה של המחשת השיפוע היא על ידי העברת משיק. אוקיי, עכשיו שימו לב רבותיי. עד כה מה שאני אומר לעצמי זה ככה. אוקיי, יש לי גרף, אני מעביר משיק ואני ממחיש את השיפוע. אבל מהי בעצם שאלת היסוד שלי? שאלת היסוד היא איך מוגדר השיפוע של הגרף בנקודה. עוד פעם אני חוזר. העברת המשיק הייתה המחשה לשיפוע. אבל השאלה שלי, אם נתון לי גרף, איך מוגדר השיפוע של הגרף בנקודה? אני חוזר על זה. איך, כיצד מוגדר השיפוע של הגרף בנקודה מסוימת? והתשובה נתונה בדבר הבא. אוקיי? הבנתי, בוריס. בסדר. אז אם כן, שימו לב. אז נכתוב כאן הגדרה. אם כן, הגדרה. וננסח את זה בצורה כזאת. שיפוע הגרף בנקודה. אוקיי? מוגדר להיות השיפוע של המשיק לגרף באותה נקודה. זה כל הסיפור רבותיי. אם כן, כפי שסטודנטים אומרים בדרך כלל בסלנג חופשי, השיפוע של הגרף זה השיפוע של המשיק של הגרף. זאתי ההגדרה שלנו. כלומר, מה אנחנו למדים מכאן? שאם אני מסתכל על הגרף הזה כאן, ואני לוקח לעצמי את הנקודה הזאתי, x1 שנמצאת פה על הגרף, אוקיי? אז
השיפוע של הגרף, כלומר השיפוע של הקשת השחורה שהיא שייכת לגרף, אוקיי? בנקודה הספציפית, שווה מוגדר להיות שווה לשיפוע המשיק הסגול שרואים כאן בגרף. ואילו כאן בנקודה הזאת, בסדר? השיפוע של הגרף בנקודה הזאת מוגדר להיות השיפוע של המשיק בצבע זית שיורד כאן למטה. ואילו כאן בנקודה, השיפוע נקרא לנקודה הזאת נניח x3, השיפוע ב-x3 מוגדר להיות, כן? מוגדר להיות השיפוע של המשיק שהצמדתי, כלומר השיפוע של המשיק השחור המאוזן כאן. אוקיי, אז כל נקודה בגרף יש לה את השיפוע שלה. זה השיפוע של המשיקון שאתה מצמיד. בסדר עד כאן רבותיי? האם הנקודה הזאת מובנת? תאשרו לי בצ'אט האם זה מובן. כלומר, תאשרו לי האם ההגדרה מובנת. שהשיפוע בגרף מוגדר להיות השיפוע של המשיק לגרף באותה נקודה. אני ממתין רבותיי, בבקשה. בסדר רבותיי, בואו תאשרו לי שהנקודה הזאת היא מובנת לכם. בסדר? אני ממתין רבותיי לתשובותיכם בצ'אט. אוקיי? 100%. אז אני רואה ש... אוקיי. מעט, יחסית מעט אנשים כותבים לי ועונים לי בצ'אט רבותיי, וזה קצת חבל, כי אם יש בעיות לאנשים אחרים, אז אני יכול לפנות לטכנאי. אבל אם אין תגובות, אז נראה לי שזה בעיה. שואל אותי למשל ניר כהן, האם יכול להיות שבאותה נקודה יש יותר משיפוע אחד? התשובה היא זה בלתי אפשרי בקורס שלנו. בסדר ניר? כלומר, במתמטיקה באופן כללי, יכול להיות שיש כזה דבר, אולי לא בשפה שאתה שואל, אבל בקורס שלנו מצב כזה לא קיים. בסדר? אז עכשיו, בואו נמשיך רבותיי. נכניס איזשהו סימון, אוקיי? והסימון שלי הוא כדלקמן. נתונה הפונקציה, שימו לב, נתונה הפונקציה f של x, נקודה, ונתונה נקודה על f. נניח, נקרא לנקודה x0. אוקיי? ואנחנו נסמן ב-f tag של x0 את השיפוע של f באותה נקודה. ותזכרו, זה שווה להיות שיפוע המשיק בנקודה. כלומר, החל מרגע זה, במקום להגיד כל הזמן שיפוע, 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 אני יכול להגיד f tag בנקודה x0. שימו לב היטב רבותיי, שזהו, הסימון הזה הוא סימון נקודתי. הוא מתייחס לנקודה x0. מדוע? כבר כאן אנחנו ראינו שיכולות להיות נקודות שונות עם שיפועים שונים. השיפוע הוא לא קבוע לאורך הגרף. הוא משתנה כמו שמשתנה את ההמחשה הזאת של המשיקון. אז יש לנו את הסימון של השיפוע בנקודה. נסביר את זה, כן? כלומר, אוקיי, אם רשמתי f tag של מינוס 3, אוקיי, הכוונה, אוקיי, הכוונה, השיפוע בנקודה x שווה למינוס 3. אוקיי, ניקח כעת את הגרף שלנו, תנו לי רגע להעתיק את זה. אוקיי, ניקח את זה לכאן. אוקיי, נשים את זה כאן. אוקיי, והנה רבותיי התרשים שלנו, ובואו תגידו לי את הדברים הבאים. תראו, אם אני מסתכל כאן על הגרף, האם אתם מסכימים איתי
שאני יכול לראות למשל שבגרף בנקודה x1, f tag ל-x1 הוא חיובי. מדוע? כי השיפוע של הגרף זה השיפוע של המשיק. המשיק הוא ישר עולה, רואים את זה כאן. לכן שיפוע המשיק חיובי, ולכן שיפוע הגרף חיובי, כלומר f tag בנקודה x1 גדול מ-0. בסדר? כן, אורלי, אני מבין את הנקודה הזאת, אבל עדיין אפשר מדי פעם לעבור למסך יותר קטן ולאשר ולחזור למסך מלא. בואו נמשיך כאן בענייננו. אם אני מסתכל כאן בנקודה x2, אוקיי? אז אני יכול להגיד ש-f tag בנקודה x2 הוא קטן מ-0. ונחזור עוד פעם על סדרת המלל המתאימה. בנקודה x2, השיפוע של הגרף זה השיפוע של המשיק שנמצא כאן. המשיק זה קו ישר, במקרה זה הוא יורד. לכן שיפוע המשיק שלילי. אם שיפוע המשיק שלילי, שיפוע הגרף שלילי, כי זה אותו דבר, ושיפוע הגרף מסומן להיות f tag בנקודה. ואילו כאן אנחנו יכולים לכתוב f tag בנקודה x3 שווה ל-0. ומדוע? כי השיפוע של הגרף בנקודה x3, שנמצאת פה, שאני מצביע עליה כעת, זה השיפוע של המשיק לגרף באותה נקודה. המשיק לגרף הוא קו ישר, מאוזן, מקביל לציר x. לכן שיפועו 0. לכן השיפוע של הגרף הוא 0, כי זה היינוח. לכן אני כותב f tag בנקודה x3 שווה ל-0. רבותיי, אם אנחנו נסתכל על הנקודה הזאת ונסמן אותה ב-x4, אוקיי? נוציא ממנה חץ. כמה זה f בנקודה x4 וכמה זה, או מה תוכלו להגיד על f tag בנקודה x4? אוקיי? אלה שתי השאלות שאני שואל. הפונקציה בנקודה והשיפוע בנקודה. מה תוכלו לרשום כדי להשלים פה את הפסוק הזה לפסוק אמת? איזה שני מספרים אני צריך לרשום כאן? מה אתם אומרים רבותיי? מישהו יכול לכתוב בצ'אט? מה נראה לו? אני ממתין רגע. אוקיי? שימו לב רבותיי שאני חושב שאתם רואים שאני הולך נורא לאט, וזה במכוון. כי המטרה שלי היא כרגע לא החישובים, את החישובים מכל וכו אני לא עושה, אתם תצטרכו ללמוד את זה לבד. המטרה שלי היא כרגע להסביר טוב טוב את המושג, ושהוא יתנגן לכם נכון על הלשון. אז בואו נראה. אבי, לאן נחזור? האם נחזור לכאן? אני מקווה שלזה אתה מבקש פשוט, בסדר? בינתיים אני רק אשיב לדורון הראל. דורון אומר ש... דורון הראל אומר ששיפוע של ישר הוא תמיד עם אותו A, והתשובה היא דורון, אתה צודק. ישר זאת פונקציה שהשיפוע שלה הוא לא משתנה לאורך הישר, כלומר אין תלות בנקודה. לעומת זאת, בגרף כללי ראינו שיש תלות. בסדר דורון, זה בעניין הזה. אוקיי? בסדר. אז קודם כל אני רואה שהרבה סטודנטים עונים, אז בואו נשחזר את זה. שימו לב רבותיי, כאן בנקודה X4, אוקיי? שאתם רואים כאן, אז ראשית כל, בואו נתחיל ככה. f בנקודה x4, הביטוי הזה, אוקיי, f בנקודה x4, זה פשוט הערך של הפונקציה בנקודה. הנקודה נמצאת כאן בגובה 0, כי היא על ציר x. לכן כאן התשובה היא 0. f tag בנקודה x4, זה בעברית השיפוע בנקודה x4. שיפוע באותה נקודה ממחישים על ידי העברת משיקון. אני מעביר את המשיקון הזה, אני רואה שהמשיק עולה. אם המשיק עולה, השיפוע שלו חיובי. אם השיפוע שלו חיובי, גם השיפוע של הגרף חיובי, כי זה אותו דבר. ואם השיפוע של הגרף חיובי, אז אני אכתוב כאן חיובי. פשוט אכתוב כאן את המילה חיובי, או אם אתם רוצים, f tag בנקודה x4 גדול מ-0. בסדר? בצורה כזאת אולי, בכתיבה יותר נאה. בסדר עד כאן רבותיי, האם הנקודה הזאת מובנת?
אוקיי? צודק אבישי נודלמנס, שלום לך אבישי, בדיוק אומר מה שאני חושב שאמרתי כאן, אנחנו לא יודעים מה הגודל שלו, של השיפוע, אבל אנחנו רואים שהמשיק עולה ולכן השיפוע הוא חיובי. בסדר? בצורה כזאת. אוקיי, אני רוצה להתקדם. בסדר? נטליה, תשימי לב שהנגזרת לא קטנה מאפס, יכול להיות שאת ממש רצית לכתוב, אולי רצית לכתוב שהנגזרת היא גדולה מאפס, נכון? בסדר? עכשיו גילה, שימי לב, הפונקציה שווה לאפס, את צודקת ב-100%, אבל השיפוע, גילה, זה מאוד מאוד חשוב. השיפוע, גילה, הוא לא עולה. שימו לב, רבותיי, גילה וכולם. השיפוע זה שיפוע המשיק. שיפוע הוא לא עולה. מי שעולה זה המשיק. כלומר, המשיק עולה, ולכן שיפועו חיובי. בסדר? השיפוע הוא לא עולה. השיפוע הוא מספר נתון. מי שעולה זה המשיק. המשיק עולה, לכן השיפוע שלו חיובי. כמו בקווים ישרים. בסדר? לא, זה לא נכון, אורלי. זה לא נכון מה שאת כתבת. בואי נמתין אבל עם זה. בסדר? כי אני לא יודע מה זה נקודת מקסימום ומינימום עדיין. אז בואי נמתין עם זה, אבל עקרונית זה לא נכון. בסדר, רבותיי, זה לגבי הנושא הזה. עכשיו בואו נמשיך טיפה בתיאוריה, אוקיי? משיק, אוקיי, כפי שראינו, אוקיי? ראשית זה קו ישר. אוקיי? אז המשיק, המילה משיק, מתייחסת קודם כל לקו ישר. אוקיי? איזה ישר? זה השאלה שאני רוצה לברר, איזה ישר? והתשובה היא, ישר שעובר בנקודת ההשקה, בסדר? ושיפורו שווה לשיפוע הגרף באותה נקודה. וכך אני למעשה הגדרתי או הסברתי או הבהרתי מה זה למעשה אותו משיק. הנה תראו תרשים, הנה הגרף שלי, f של x. בחרתי כאן איזושהי נקודה, נגיד שכאן ה-x המתאים הוא x0. בסדר? והנה המשיק. אוקיי, אז קודם כל אתם רואים שהמשיק הוא עובר בנקודת ההשקה. זה פשוט אותה נקודה שנמצאת גם על הפונקציה וגם על המשיק. והשיפוע שלו זה השיפוע של הגרף. אם כן, למשיק הזה, טוב ככה, למשיק זה, שיפוע שמסומן f tag בנקודה x0. אוקיי, אז כדי שאנחנו ניתן מענה לכל הסטודנטים, אנחנו נרצה לכתוב כאן טיוטה. קודם כל נעשה לנו את השקף הזה ככה שנזכור אותו תמיד. כאן, ככה נזכור אותו. זה יהיה שקף של טיוטה. ובוריס, אם אתה תסתכל על גרף כזה למשל, אוקיי, אז אתה רואה שיש לך כאן שיפוע חיובי, וכאן באותה נקודה יש לך שיפוע שלילי. אז יכול להיות גרף של פונקציה שיש לו שתי שיפועים באותה נקודה. פונקציות כאלה לא מופיעות בתואר ראשון בכלכלה, ולכן אנחנו לא דנים בהם. אני בעצמי לא מכיר כאלה פונקציות ולא יודע על מה מדובר. בסדר? אז לא להתקיל אותי בשאלות שאני לא יודע. אבל אני חושב שזה ממחיש לך למה הכוונה. תודה ששאלת ואנחנו מתקדמים. בסדר עד כאן, רבותיי? יפה מאוד. אוקיי? 100%. אז עכשיו זה הטיוטה, זה היה טיוטה של, גם של בוריס, אבל גם של כל החבר'ה, ואנחנו מתקדמים. רבותיי, שימו לב, יש לי כאן איזשהו תרגיל שאני רוצה לעזר בכם, והתרגיל שלי הוא כזה. אני מצייר כאן מערכת צירים, אני גרף אחד עושה ככה וגרף אחד עושה ככה, לזה אני קראתי G,
אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה עם צבע, ומהו הצבע המתאים, ומהו הצבע היפה שעושה לנו טוב בלב, אם לא הצבע האדום. בסדר? למרות שאני חייב להודות רבותיי שהשבוע הזה באמת אנחנו חייבים להודות תודה לירוקים. בסדר? זה בהחלט היה, זאת הייתה תצוגה מרשימה ביותר, מהנה ביותר. בסדר? אז הנה יש לנו כאן את F האדומה, שזה הצבע הנכון, ו-G השחורה זה צבע ניטרלי. ונקרא לנקודה הזאת כאן X0. ועכשיו רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה כזאת. מה המידע, אוקיי, שניתן להסיק על ארבע המספרים, והמספרים הם F בנקודה, G בנקודה, F טאג בנקודה ו-G טאג בנקודה. אוקיי, יש לי כאן ארבע מספרים, ואני מעוניין לדעת איזה מידע אני יכול להגיד על הרביעייה הזאת, אוקיי, מבחינת מה גדול ממה, מה שווה למה, כל מיני דברים, חיובי, שלילי, כל המידע שניתן להגיד, בהתייחס לגרף הנתון כאן. בסדר? לא באופן כללי, אלא בהתייחס לגרף הנתון כאן. על סמך הגרף כמובן. מה המידע שניתן להסיק. בסדר? אז זאת השאלה. אולי אני הייתי רוצה לעזר בכם בצ'אט, כי התרגיל לא ידוע לי עד הסוף. אז אולי, אולי תוכלי אפילו לכתוב לי בצ'אט במילים, כל אחד יכתוב לי איזושהי עובדה שהוא יודע. לא צריך להתייחס לכל המספר. כל אחד יציין עובדה אחת נניח. בואו תנסו רגע, אני אחכה חצי דקה, בסדר? דורון, אני לא מבין מה אתה כותב כאן. מה זה הדבר הזה? בסדר? תראה דורון, אני לא חושב שאתה כתבת משהו שיכול להתממש. בסדר? ובכל מקרה, אני כבר רוצה להגיד לך מראש, גם אם יקרה הדבר הנוראי שאתה אומר, זה לא ישנה את העובדה, בסדר? את העובדה הידועה מראש, והיא גם ברורה לך, אז כך שאין טעם אפילו להרחיב עליה. בסדר? לא יכול לחשוב על כזה דבר. דרך אגב, זו עילה טובה להשבטת השידורים, דרך אגב, שתדע את זה. בסדר? אוקיי. אז ראשית כל רבותיי, אני רוצה להתחיל, אני לא מצליח להבין מה זה ה-GT שאתם כותבים, מתנצל. רבותיי, אני רוצה להתחיל קודם כל בתשובה של איציק, ואומר לנו כאן את הדבר הבא, שימו לב רבותיי, הנגזרות, נא להתרכז היטב, שוות בנקודה, נכתוב ככה, בנקודת החיתוך. זה איזושהי אמירה של סטודנט. אז קודם כל רבותיי, צר לי, אבל אני לא מבין מה זה נגזרות. אוקיי? אין לי מושג מה זה המילה הזאת נגזרת. מה זה פה? לוקחים מספריים וגוזרים? זה לא ברור לי העניין הזה. לכן אני משער, אוקיי? זאת ההשערה שלי. אוקיי? בסדר? אני לא יודע מה זה המילה הזאת. אני משער שמה שהסטודנט רצה לטעון זה השיפועים שווים בנקודת החיתוך. אני משער שזה היה הרצון של הסטודנט לטעון את הדבר הזה. והשאלה היא, בסדר, כי המילה נגזרת, אני פשוט לא יודע מה זה הדבר הזה. אז השאלה היא, האם זה נכון? האם זה נכון שהשיפועים שווים בנקודת החיתוך? אז אני אגיד לכם דבר כזה, רבותיי. המטרה של השידור היא שאתם תלמדו, ולא תעשו דברים באופן טכני. כי את הטכניקה כבר אמרתי לכם, אני לא מלמד בשידורים, ואני גם לא אלמד את כל הנושא הזה של נגזרות וכך הלאה. זה לא יקרה, אני לא עושה את זה אף פעם. זה נתון מועבר אליכם כמכלול. ומה שלי חשוב זה שאתם תבינו, כי אם לא מבינים, אז אתה יכול לעשות עד מחר חישובים, אבל פשוט אף פעם לא תדע לפתור שום תרגיל, כי אתה לא מבין אותו. זה אני מתייחס לכל אחד ואחד מכם. ואני מסביר מה אני עושה. ועכשיו תראו מה מדאיג אותי במשפט הזה שנכתב כאן על הלוח. ושימו לב היטב רבותיי, אני לא מתייחס במשפט האם המשפט הזה הוא נכון או לא נכון, אלא אני מתייחס להיגיון של המשפט. תסתכלו.
במשפט כתוב ככה, השיפועים שווים בנקודת החיתוך. אז אני הייתי רוצה לצפות שסטודנט יעשה את הדבר הבא. ניגש לגרף, מסתכל על נקודת החיתוך, מסמן אותה. אומר לעצמו ככה, מה למדתי עד עכשיו בשידור? כיצד נמחיש נדגים שיפוע של גרף בנקודה? והתשובה היא, להמחשת שיפוע בנקודה, נצמיד משיק באותה נקודה. כלומר, אני מצפה שכאשר סטודנט רוצה לדבר על שיפוע בנקודה, הוא ייקח סרגל ויצמיד את המשיק באותה נקודה. יבצע את הפעולה הזאת. אז אני רוצה, אני יודע שאתם יודעים את התשובה לשאלה הזאת שאני שאלתי, אתם רק רציתם לראות אם אני ערני מספיק. אבל אני עושה את מה שאני מבקש ממכם. אני מצמיד משיק. שימו לב, אני רק עושה את זה פה באופן אלקטרוני. אני לוקח את הגרף של F ומצמיד את המשיק הזה. עכשיו אני לוקח את הגרף של G ומצמיד את המשיק הזה. זה לא אותו משיק. אחד עולה חזק, אחד עולה יותר חלש. האם השיפועים שווים בנקודת החיתוך? לא. למה לא? אם השיפועים שווים, אז יש לגרף אותו שיפוע. סליחה, שגיאה. אם השיפועים שווים, לשתי הגרפים יש את אותו שיפוע באותה נקודה. אם יש את אותו שיפוע באותה נקודה, זה אומר שהמשיקים חייבים להיות בעלי אותו שיפוע. אבל אם המשיקים בעלי אותו שיפוע, הם חייבים להיות מקבילים, כי שני ישרים עם אותו שיפוע הם ישרים מקבילים. אבל פה בתרשים, הישרים לא מקבילים. לכן לא יכול להיות שהשיפועים יהיו שווים בנקודת החיתוך. ואת זה למדתי רק מתוך העובדה שאני מצמיד את המשיק לגרף. ואז אני רואה בעיניים את ההמחשה של השיפוע. אם כן, שימו לב רבותיי, זה ההתייחסות שלי לדבר הזה. אם אני כבר ממשיך בנקודה הזאת, בסדר? אם אני כבר ממשיך בנקודה הזאת, האם אתם מסכימים איתי שכשאני מסתכל פה על המשיקים האלה, אני רואה שאחד תלול מהשני. ולכן אני יכול להשוות בין השיפועים האלה, אוקיי? ולהגיד ככה, המשיק הכתום, נהפוך אותו עכשיו לשחור כדי להדגיש כרגע בדיבור שלי, המשיק הזה, אוקיי, הוא יותר תלול מהמשיק של G. ולכן F טאג בנקודה X0 הוא גדול, בסדר? מ-G טאג בנקודה X0. ושני הגדלים האלה הם גם חיוביים, כי שני המשיקים עולים. אז זה למעשה הקשר שמצאתי בין השיפועים. בסדר עד כאן? עדי גבאי, אנא שימי לב, זאת אותה טעות שהייתה קודם לגילה. השיפוע של F עדי הוא לא עולה. Okay? שיפוע הוא לא עולה. שיפוע יכול להיות חיובי או שלילי. תחשבי על שיפוע כמו על בן אדם. אוקיי, את אומרת, הבן אדם הזה הוא חיובי, הבן אדם הזה הוא שלילי. שיפוע הוא חיובי, שיפוע הוא שלילי. זה מה שיכול להיות בשיפוע. שיפוע לא יכול לעלות, כי זה מספר. אז המספר הזה חיובי או שלילי. אוקיי. עכשיו, בואו נמשיך טיפה לנתח את הגרף.
כמובן שבנקודה הזאת, מכיוון ששתי הפונקציות האלה פשוט שוות, הן מתלכדות, אז אני חושב שברור לכם ש-f בנקודה x0 שווה ל-g בנקודה x0. בסדר? כי הפונקציות הן שוות. ואלה למעשה שתי פיסות שתי פיסות המידע שאנחנו יכולים להגיד. פיסת המידע הזאת ופיסת המידע הזאת. בסדר? אלה שתי פיסות המידע. הפונקציות שוות, ולגבי השיפועים, ההמחשות שלהם מראות את הקשר שאני כתבתי כאן במלבן הירוק. בסדר? אוקיי, עדי, זה נכון. המשיק עולה זה בסדר, כי זה מתאר את התכונה של המשיק. משיק עולה זה נכון, שיפוע חיובי זה נכון, אבל שיפוע עולה זה לא נכון. בסדר? שלום לך איריס, ומי עוד איתנו פה חדש? בסדר. אוקיי רבותיי, אז אני מקווה שהתרגיל הזה מובן, והוא נותן לכם הסבר יותר טוב לגבי הנושא של הצמדת משיק ועל מה מדובר, וגם שימו לב כיצד אני משתמש בסימון הזה F tag בנקודה ומדבר עליו באופן חופשי. אוקיי, אנחנו מתקדמים בחומר, אוקיי, ואני רוצה שתשימו לב לנקודה הבאה. עד עכשיו אני אמרתי ככה, יש גרף, יש לו שיפוע, מצמידים משיק, המשיק זה המחשה, המשיק יכול לעלות, המשיק יכול לרדת, השיפוע של הגרף הוא חיובי, השיפוע של הגרף הוא שלילי, ודיברנו על זה הרבה. וגם הכנסנו את הסימון הזה, F tag בנקודה. אבל תכלס לא עשינו את הדבר הבסיסי ביותר. אם אני נותן לכם פונקציה, x בשלישית, ואני אומר לכם, תחשבו לי את השיפוע. כלומר, איך מחשבים בכלל את השיפוע? אני כרגע עד כה רק דיברתי על השיפוע ועל התכונות שלו, אבל עוד לא אמרתי איך לחשב את השיפוע הזה. אוקיי, אז הנה אנחנו מתקדמים עכשיו לשלב הבא. אוקיי, והשלב הוא כעת, אם כן, הבעיה לדיון, וגם תשימו לב דרך אגב כאן, אוקיי, על זה אנחנו ענינו, ושימו לב, אני עכשיו שואל מה השיפוע של פונקציה בנקודה מסוימת, כלומר, איך מחשבים את השיפוע באותה נקודה, ועל זה אני מנסה לענות כעת. אז אם כן, כיצד נחשב שיפוע בנקודה מסוימת? זאת היא שאלת היסוד שאנחנו שואלים כרגע. אז ראשית, נכניס עכשיו את המילה שכל כך לא רציתי מהעמוד הזה, את המילה הזאת היא נגזרת, ונאמר ככה. הפעולה של חישוב שיפוע בנקודה, אוקיי, נקראת גזירת הפונקציה, אוקיי, ככה זה נקרא במתמטיקה, אוקיי, גזירת הפונקציה, או בפשטות חישוב נגזרת. אוקיי? כלומר, אם אני לוקח את f של x, אוקיי? ואני מפיק ממנה את f tag, זה אומר שאני מפיק ממנה את השיפוע, לפעולה הזאת אני קורא גזירה, גזרו את הפונקציה, חשבו את הנגזרת, והמשמעות שלה זה חישוב השיפוע. כי תזכרו, זה השיפוע. בסדר? גזירה, נגזרת או חישוב השיפוע. אוקיי? כיצד מחשבים שיפוע? התשובה היא פשוטה. את זה צריך ללמוד לבד מתוך ספר הלימוד. למה זה כל כך קל? כי למעשה יש רק כללים, מספר כללים מאוד מאוד קטן של חישוב שיפוע בנקודה. אנחנו נראה את זה כרגע במהלך השידור, אבל עקרונית צריך לתרגל את זה ולתרגל את זה הרבה ולבד, כי זה בא מתוך הניסיון. אוקיי? אז בואו נדבר על זה קצת. נתחיל קודם כל, אם כן, נתחיל קודם כל בפונקציה, שהיא אחת מהשימושיות ביותר, פונקציית החזקה. כשאני כותב כאן טאג, אני מחשב שיפוע. מחשב שיפוע, כלומר, מחשב נגזרת. כלומר, גוזר.
גוזר את הפונקציה. מה כלל הגזירה? מה כלל חישוב השיפוע עבור חזקה? ה-n יורד כמקדם, x בחזקת n פחות 1. מה הנוסחה הזאת נותנת לכם? תסתכלו היטב. היא אומרת לכם, אם יש לכם פונקציה שאם הצורה x בחזקת מספר, השיפוע של פונקציה כזאת נתון על ידי הנוסחה הזאת. אני אכתוב את זה. זה שיפוע של x בחזקת n בכל נקודה x. זאת היא הנוסחה שלי. למשל, כן, רואים פה, כן? למשל, אם אני לוקח את x בחזקת 6, זאת הפונקציה, אז אם אני רוצה למצוא את השיפוע, אני גוזר 6, x בחזקת 5. אם אני מציב כאן 2, בנוסחה של השיפוע, אני מקבל 6 כפול 32, 180 ועוד 12, זה 192, אוקיי? וזה אומר ש, שימו לב, שיפוע הגרף בנקודה 2.64 הוא 192. כלומר, אם אני מסתכל על מערכת צירים, וכאן ה-x הוא 2, הגרף נמצא בגובה 64. Okay? ואם נניח זה פחות או יותר הגרף, ככה בגדול, okay? ואני אעביר כאן משיק, okay? אז השיפוע של המשיק הוא 192. כלומר, f tag בנקודה 2 זה 192. שאלות רבותיי, האם הכל ברור? ובינתיים אני רוצה להגיד שלום לך גם יולי, ושלום לך גלית הררי. איך הגעתי ל-32? איפה כתבתי 32? בבקשה, זה אני יודע להסביר. לקחתי את המספר 2 והצבתי אותו כאן. אוקיי? 32 זה 2 בחזקת 5. בסדר? 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 זה 32. אז זה ה-32 כאן. בסדר, גלית, אני חושב שזה מובן. שלום לך, ענת. אוקיי? רבותיי, אני רוצה רק להגיד כאן איזה מילה עבורכם. כדאי להגיע לשידור בזמן, אם זה ניתן כמובן, כן? כי אחרת זה נראה לי תלוש מהמציאות. למשל, אם אני הייתי עכשיו מצטרף לשידור של עצמי, אז קודם כל הייתי מפסיד את הדבר החשוב, מה קורה עם הפועל תל אביב. ודבר שני, איך הייתי יכול להבין מה קורה כאן? לא יודע. בסדר? עוד הייתי מסתכל פה בצ'אט והייתי רואה משהו עם צהוב, שזה בכלל היה מוציא אותי משיווי משקל. רבותיי, האם זה מובן לכם העניין הזה? בסדר? אופיר, איך אני יודע אם השיפוע חיובי או שלילי? זאת שאלה טובה. התשובה היא, תלוי מה נתון בתרגיל. בנקודה 2 אתה רואה שהשיפוע הוא 192. אם תיקח נקודה אחרת, בבקשה אופיר, אין לי בעיה. תגיד לי אם לזה התכוונת. אם תיקח סתם נקודה, נגיד מינוס 1, אוקיי? רגע, שנייה, אני אתן לרגע לסדר פה. אתה רואה, יש פה איזושהי בעיה עם העת. כאילו הקווים מתחברים פה. אני לוקח מינוס 1, אז השיפוע יצא לי 6 כפול מינוס 1 בחזקת 5. כלומר, השיפוע יצא לי מינוס 6. אז בנקודה מינוס 1 השיפוע הוא שלילי. תלוי בתרגיל. בסדר? Okay. אז שימו לב, רבותיי, שעוד פעם אני מסביר. זה נקרא, הנוסחה הזאת היא נקראת כלל גזירה. אבל אני מאוד מאוד מבקש ממכם, למרות ש... אני גם כן נוטה להגיד את זה, גזירה, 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 נגזרת, נגזרת, נגזור, להשתדל להשתמש במילה חישוב שיפוע, כדי שאתם תזכרו מה זה הדבר הזה. אז כלל הגזירה נותן לכם את השיפוע.
בואו נראה את זה. הנה, כלל הגזירה נותן לכם את התבנית של השיפוע בנקודה. בסדר, רבותיי? אוקיי. טוב. אנחנו מתקדמים קצת. זה היה הדבר הזה. בואו נעשה איזשהו תרגיל. והתרגיל שלי הוא כזה. באיור, הגרף של הפונקציה x בחזקת 3. הוכיחו כי בנקודות סימטריות ביחס לראשית יש משיקים מקבילים. הם נותנים פה תרשים. הנה הגרף של x בשלישית. מה זה נקודות סימטריות ביחס לראשית? למשל, הנקודה הזאת, שיש לה x1, ואני מודד כאן מינוס x1, זה נקרא סימטרי, ופה. אז אם כן, מה שאני צריך להוכיח זה שבנקודות האלה, יש לכם, כלומר, אתם תעזרו לי, אני מקווה, בנקודות האלה יש את אותו שיפוע. למה צריך להוכיח שיש אותו שיפוע? כי כתוב כאן שהמשיקים צריכים להיות מקבילים. כלומר, אם אנחנו ניקח כאן משיק, וניקח כאן משיק, אז הכוונה היא שהמשיקים האלה מקבילים. אז אם כן, למעשה צריך להוכיח, אני אכתוב את זה, אם כן, למעשה נוכיח, כי יש אותו שיפוע. והשאלה היא, כיצד לעשות את זה? יש למישהו הצעה, רבותיי? לינדה, לגבי השאלה, האם אני יכול לכתוב את הכללים של הנגזרת? לאט לאט אנחנו נלמד את הכללים של הנגזרת, בסדר? אבל סתם לתת כאן רשימה עכשיו, אין לזה שום משמעות, בסדר? לאט לאט נלמד את הכללים, אבל בכל מקרה הכללים נמצאים בספר. מה שיותר חשוב זה לא כללי הגזירה, אוקיי? לא קיים סטודנט בקורס שאיננו יודע לגזור, אבל קיימים הרבה סטודנטים שיודעים לגזור, אבל לא יודעים מה לעשות עם הנגזרת. וזה אני אומר לכם מניסיון העבר. כדאי להתרכז בחומר הלימוד, ולא כרגע בכללי הגזירה. רבותיי, מה צריך לעשות כדי למצוא את הפתרון של התרגיל? בסדר? צריך לגזור את הפונקציה. עדי גבאי, את צודקת שצריך לגזור את הפונקציה, וגם ענת, את צודקת שצריך לגזור את הפונקציה. אבל השאלה שאני רוצה לשאול לי, למה צריך לגזור את הפונקציה? תגידו לי אתם, אנשים אומרים לי כאן בצ'אט, חזי תגזור. אין לי בעיה לגזור, למה צריך לגזור? מדוע צריך לגזור? מה התשובה שלכם? בבקשה רבותיי, מציעים לי לגזור, למה צריך לגזור? כן, מה התשובה רבותיי? למה צריך לגזור? דורון הראל, תעצור שנייה את שטף השיטוט שלך. תמתין שנייה אחת, בסדר? אתה פשוט מפציץ אותי במיליון דברים. חכה דקה. אני לא יכול להשתלט על זה פשוט. בבקשה, עדי וענת, למה צריך לגזור? אוקיי? אומר לי כבר ניר, כדי למצוא את השיפוע. זאת היא התשובה. גוזרים כי רוצים למצוא שיפוע. כן, שימו לב רבותיי. גוזרים לא כי כל לא כי בכל התרגילים גוזרים. זה לא הסיבה. גוזרים כי רוצים למצוא שיפוע. תזכרו תמיד, לא גוזרים סתם, גוזרים אם יש לזה טעם. הטעם הוא נגזור כי רוצים שיפוע. אוקיי. אז נגזור. אוקיי, נגזור. בנגזרת אין בעיה, נגזרת זה פעולה טכנית. איך גוזרים חזקה? בואו נראה, אני כבר שכחתי את הכלל. הנה הכלל שלי, מורידים את החזקה ועושים פה אחד פחות. אז יש לכם כאן 3, x ו-2.
אז מה זה התבנית הזאת? שיפוע בכל נקודה בגרף שלי. השיפוע. בסדר? אז מה כתוב כאן בעברית? שיפוע ב-x1. נציב פה. 3 כפול x1 בריבוע. ואם אני אחשב את זה בנקודה מינוס x1, שהיא הנקודה הזאת פה, אז יש לכם כאן 3 כפול מינוס x1 בריבוע. שזה כמו 3x1 בריבוע. אתם רואים שהביטויים האלה שווים. זה שיפוע במינוס x1. שימו לב שוב פעם רבותיי, אני מאוד מאוד מבקש שתתחשבו בי ובניסיון שלי. אוקיי? אין לי בעיה לפתור תרגיל כזה פחות או יותר במהירות האור בחצי שנייה. אוקיי? מחשבים, יוצא אותו ביטוי וכך הלאה. לא. שימו לב כמה זמן אני משקיע, וזה מלמד אתכם מה חשוב כאן. אתם צריכים להכיר טוב את המילים ואת המשמעות שלהם ואיך עובדים. אז שימו לב, שיפוע בנקודה, שיפוע בנקודה מינוס x1, ובסוף רואים שהם שווים, זה עניין טכני. בסדר עד כאן רבותיי, אז אני מקווה שזה נכון. אוקיי, גלית, את צודקת ב-100%, אבל 2 ומינוס 2 זאת רק דוגמה גלית. בסדר? שימי לב גלית. 2 ומינוס 2 שאת אומרת לי זה רק דוגמה, ואני צריך להוכיח את זה באופן כללי למינוס x1 ו-x1 שמופיעים בתרשים. בסדר, אני מקווה שזה מובן. אוקיי, רבותיי, אנחנו מתקדמים. ניקח לעצמנו את השעשוע הבא. נגדיר gx שווה 1 חלקי x. והנה לכם גם הגרף של הפונקציה. זה נתון בתרשים. כלומר, סליחה, נתון בשאלה. אני פשוט מתרגש מהחשיבות של הנושא הזה, ובורחות לי המילים, מתבלבלות לי המילים. בסדר? הרבה זמן לא היה לנו אדום. איזה יופי. כזה צבע, שנותן לך כזה מצב רוח טוב, האדום הזה. אוקיי? אז זה הג'י שלי. הגרף נתון פה, לפניכם. בסדר? 100% ענת. יפה מאוד. השאלה שלי היא כזאת, סעיף א'. באילו נקודות השיפוע הוא, בחרתי כאן מינוס 4 למשל. סימן שאלה. וסעיף ב', האם הישר y ועוד x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-0 משיק ל-g בנקודה מסוימת. רבותיי, כל מי שלמד את החומר הזה בתיכון, קודם כל הרוויח, בסדר? כאמרתו של אחד מהסטיקרים שראיתי לאחרונה, מי שנולד הרוויח. אז אם כן, מי שלמד את זה בתיכון, הרוויח. בסדר? ובכל מקרה, לגבי אלה שלמדו את זה, סבלנות רבותיי, עוד מעט אנחנו גם נגיע לשאלות קצת יותר קשות. בסדר? לא להיות מאוכזבים יתר על המידה, אנחנו גם נגיע לשאלות קשות, אולי אפילו קשות מאוד, הרבה תלוי בכם. באלה נקודות השיפוע הוא מינוס 4. בסדר? זאת שאלה שאני לא צריך את הדפים, אני יודע לענות עליה גם בלי הדפים, אני גם סומך עליכם. בסדר? בוריס, לא הבנתי באמת מה זה המילה הפכים. מה זה המילה הפכים, בסדר? בוא נמשיך, בסדר? בוא נמשיך בשידור. באלה נקודות השיפוע מינוס 4. קחו לכם את ה-G. כן, אני פותר את א', פתרון א'. אז קחו לכם את ה-G שהיא 1 חלקי x,
ומכיוון שמדברים כאן על המילה שיפוע, אז צריך לחשב את השיפוע. לחשב את השיפוע זה לעשות נגזרת. איך גוזרים? איך תדע? רגע, אני רוצה למצוא פה את הכלל, שכחתי אותו. זה הכלל. לגזור חזקה גוזרים ככה. אז אתם רואים, כאן לצורך הגזירה, כדאי להציג את הפונקציה כ-x במינוס 1. עכשיו היא מוצגת כחזקה. ונחשב את הנגזרת שלה. מינוס 1 כפול x, סליחה, בחזקת מינוס 2. כי מינוס 1 מינוס 1 זה מינוס 2. את זה צריך לסדר. מינוס 1, אופה, יש פה איזה בעיה בלוח. חייבים להודיע לטכנאי. 1 חלקי x בריבוע לפי כללי חזקות, או מינוס 1 חלקי x בריבוע. ומה התבנית הזאת נותנת? אוקיי? זה השיפוע בכל נקודה על הגרף. נוסחה כללית לשיפוע בכל נקודה על הגרף. בסדר? אוקיי. אז מה נתון בתרגיל? באלה נקודות השיפוע הוא מינוס 4. אז נדרוש שהשיפוע הוא מינוס 4. כלומר, מינוס 1 חלקי x בריבוע שווה למינוס 4. סליחה. הנה לנו משוואה טכנית שצריך לפתור אותה. אוקיי, זה ממש קל. 1 חלקי x בריבוע שווה ל-4. כפלתי במינוס 1. כלומר, x בריבוע שווה לרבע. אני עשיתי הופכי על המשוואה 1 חלקי, כלומר, x שווה לפלוס מינוס חצי. אני לוקח תרשים מפה. שם אותו כאן. מעניין, אם יש לי פה קליק ימני, גרופ יש לי פה. רק רגע, גרופינג. גרופ. עכשיו אני יכול להגדיל את זה. נו, מה אתם אומרים על הטריק הזה? זה יפה. כל הכבוד לבוני התוכנה. עכשיו שימו לב רבותיי, פלוס מינוס חצי, כן? אז יש לכם כאן חצי. יש לכם כאן מינוס חצי. כן, מינוס חצי. הגובה כאן הוא 2, כי הפונקציה היא 1 לחלק ל-x, אז 1 לחלק לחצי זה 2. כאן הגובה הוא מינוס 2. אוקיי? ואני רוצה להמחיש את השיפוע, אני חוזר לדבר הכי יסודי, אני מצמיד משיקון. הנה לכם שני משיקים מקבילים שהשיפוע שלהם הוא מינוס 4. למשיקים המקבילים, שיפוע של מינוס 4. והנקודות האלה, נגיד S ו-T, אלה נקודות שנקראות נקודות ההשקה. ב- נקודות ההשקה S ו-T. ראשית כל אני רוצה להגיד שלום לאיציק בן האור, בסדר? בוריס, אני רואה שאתה מעסיק אותנו כאן באיזושהי שאלה שעדיין לא הצלחתי לרדת לטיבה, לכן מה שאני מציע הוא פשוט לשאול את זה בפורום, בסדר? זה גם ייתן לי זמן לחשוב על השאלה ואז אני אוכל להשיב לך היטב. בסדר? אוקיי. בסדר? אורלי, לא הייתי אומר שאם הסימנים הפוכים, אז המשיקים הם מאונחים אחד לשני, זה לא בדיוק נכון. כי הקשר בין ישרים מאונחים זה שמכפלת השיפועים היא מינוס 1, זה לא,
אבל אם יש לך שני ישרים עם שיפועים 2 ומינוס 2, זה לא אומר שהם מונחים אחד לשני, זה לא נכון הדבר הזה. אבל כדאי לשאול אותי בפורום רבותיי את השאלות האלה, כי אני צריך להתרכז כדי לענות עליהם, לא ככה סתם מהשרוול, ובפורום אני אוכל להשיב לכם בעריכות, אני מקווה אם אני אדע. בסדר, למשיקים המובילים, הכל הצלחתי, הכל יפה, אני אעבור, אז זה גמרנו את זה. בסדר רבותיי, סעיף ב', זה סעיף מעניין, האם הישר הזה משיק לג'י בנקודה מסוימת? מעניין, בואו ננסה לענות על זה, נראה אם אנחנו נצליח. פתרון ב', פתרון סעיף ב', הישר זה y ועוד x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-0. אני אכתוב אותו בצורה יותר מסודרת, מינוס x מינוס 3 חלקי 2. זה אומר שלישר יש שיפוע של מינוס 1. עכשיו אני זוכר שהפונקציה שלי היא 1 חלקי x, ולה יש שיפוע של מינוס 1 חלקי x בריבוע. את זה אני זוכר מהדף הקודם, נכון? אז מה הייתה השאלה פה? אני קורא ביחד איתכם, האם הישר, כי הוא נקיף את זה במלבן. הנה, תראו, אני עונה על זה. האם הישר משיק לג'י בנקודה מסוימת? יש לי כאן את החישובים האלה, מה נראה לכם רבותיי? תנו לי הצעה. אז מה נראה לכם? הישר הזה שכתוב כאן בצבע כחול, נשים עליו כזה ריבוע זית. והפונקציה הזאת, נשים עליה ריבוע אדום. האם הישר הזה, הירוק, משיק לפונקציה? וכאן כתבתי לכם, השיפוע של הישר הוא מינוס 1, והשיפוע של הפונקציה הוא מינוס 1 חלקי x בריבוע. מה אתם אומרים רבותיי? מה נראה לכם רבותיי? אומרת לי לינדה את התשובה הכי יפה, להשוות. נכון, את צודקת לינדה. אם כן, לפי מה שלינדה אומרת לי, אוקיי? אם הישר משיק, אם הישר משיק, כי אני עוד לא בטוח, שיפוע שווה לשיפוע הגרף. בסדר? כלומר, מינוס 1 חלקי x בריבוע שווה למינוס 1. אז זאת משוואה פשוטה, שהפתרונות שלה זה x שווה 1 על ידי כפל בהצלבה, ו-x שווה למינוס 1. אז מה אתם אומרים? זה משיק או לא משיק? כלומר, מהי המסקנה מכאן? משיק או לא משיק? מה נראה לכם? אם כן, מהי המסקנה מפה? משיק? סימן שאלה או לא משיק? סימן שאלה. תוך כדי הדיון שלנו, אני רק רוצה להזכיר לכם שאם יש לי גרף של פונקציה כלשהי, f של x, אני רק מזכיר את זה. ואני בוחר פה איזושהי נקודה. סתם נגיד זאת. נגיד זאת, כאן. Okay. אז המשיק נראה ככה, נכון? בפרט, בנקודה הזאת, נקודת ההשקה t, ב-t, זאת אותה נקודה. בסדר? אותה נקודה במשיק ובפונקציה. זו הייתה הערת אגב. אז מה אתם אומרים, רבותיי, לגבי השאלה שלי? אוקיי? זה משיק או לא משיק? מה נראה לכם? בואו נראה. הנה, אומר לאפריים שזה משיק, לינדה אומרת שזה משיק, אבישי אומר שזה אפילו משיק בשתי נקודות, ענת גם כן מאשרת שזה משיק. מה אתם אומרים, רבותיי? בטוח שהוא משיק? אתם בטוחים בזה? בואו נבדוק את זה רגע, בסדר? ניקח x שווה ל-1. אוקיי? הפונקציה היא 1 חלקי x. אז הגובה של הפונקציה בנקודה 1... זה פשוט 1 חלקי 1 שזה 1. עכשיו, הישר שלי הוא מינוס x מינוס 3 חלקי 2, נכון? זה פה.
אוקיי? אז אם אני אציב בו 1, אני אקבל כאן מינוס 2.5. אז מה אתם אומרים? זה משיק או לא משיק? מה נראה לכם? בנקודה 1, משיק או לא משיק? לאור החישוב שעשיתי כאן. מה אתם אומרים, רבותיי? מה נראה לכם? תנסו להסתכל על זה ולהשיב לי. יש לכם את זה ויש לכם את זה. מה אתם אומרים? זה משיק או לא משיק? ערב טוב לך אושר, טוב שהגעת אלינו לשידור. אם כן, שימו לב רבותיי, עוד קצת משתתפים. אבי ינוביץ', מה דעתך, האם זה משיק או לא משיק? יוליה, מה דעתך, משיק או לא משיק? יריב, האם זה משיק או לא משיק? מרינה, גילה, רביל, גיטל, האם זה משיק או לא משיק? אוקיי, דליה, אופיר, גלית, ענת, איציק. סליחה, אושר. אני רק עכשיו רואה לפי התמונה שאת באת, אם אני רואה טוב. מתנצל, לא זיהיתי. יולי. יולי, לא כתבת לנו שום דבר בצ'אט. איריס, האם זה משיק או לא משיק? מה נראה לכם, רבותיי? אוקיי. מיכל. אוקיי, נכון. אז אם כן, יפה מאוד. כל מי שענה לי, רביל וכך הלאה, אוקיי? אם כן, זה לא משיק. אז אם כן, שימו לב, המסקנה היא כזאת, לא משיק. אוקיי? לא משיק. אבל, רבותיי, שימו לב, לא משיק זאת תשובה שהיא איננה, אוקיי, מגלה הבנה בחומר הלימוד. זו סתם הכרזה, לא משיק. הרי בכל זאת יש כאן משהו שצריך להסביר אותו. איך יכול להיות שהשיפועים שווים וזה לא משיק? אוקיי? אתם מבינים? יש פה איזשהו קונפליקט שצריך להסביר אותו. מה קרה כאן? איך זה יצא לנו ככה? ננסה להסביר את זה כי אנחנו רוצים להבין ולא לעשות סתם חישובים. תסתכלו. הפונקציה שלי נראית ככה. יש לה ענף אחד כאן וענף אחד כאן. אוקיי? הפונקציה, תזכרו, היא 1 חלקי x. כאשר x הוא 1, הגובה של הפונקציה הוא 1. זאת אומרת, פה יש לי נקודה מסוימת על הגרף. הקו הכביכול משיק היה הקו הזה. איפה הקו הזה נמצא? השיפוע שלו הוא שלילי, וכש-x הוא 0 זה מינוס 1.5. בואו נגיד זה פה מינוס 1.5, אז זה מין ישר כזה. משהו בערך בסגנון הזה. זה הקו מינוס x מינוס 3 חלקי 2. אוקיי? משהו נניח בצורה כזאת. אוקיי? עכשיו תסתכלו. אם x הוא 1, הפונקציה נמצאת פה. לכן המשיק לפונקציה נמצא פה. אבל הוא נמצא פה המשיק לפונקציה. אוקיי? אבל הישר שהוא כביכול משיק, נמצא פה. מכיוון שאין מגע ביניהם, זה לא יכולה להיות השקה. מה כן יש? יש שאם אני אעביר את המשיק האמיתי, הירוק, בנקודה הזאת, אז הוא יקביל לישר הנתון שלי. אבל הישר הנתון שלי הוא לא משיק, כי הוא לא נוגע בפונקציה בנקודה 1. ואותו הסבר בדיוק יקרה לכם בנקודה מינוס 1. בסדר? אני אשר לכם את פרטי החישוב. אז אם כן, תרשמו לעצמכם כאן, מן הערה כזאת, לבדוק שגם בנקודה מינוס 1 אין השקה. אוקיי? למרות שהשיפועים הם שווים. בסדר? ולכן התשובה לשאלה בסעיף ב' היא לא. הוא לא משיק. בסדר? בצורה כזאת. וכאן רבותיי, אתם שמים לב לדבר המרכזי שאנחנו אמרנו כאן,
אוקיי? אולי זה היה פה, תכף נסביר את זה פה, אוקיי? משיק זה, תתרכזו היטב, ישר שעובר בנקודת ההשקה. בראש ובראשונה הישר חייב לעבור כאן. כלומר, ההצבה של ה-X בישר ובפונקציה זה אותו דבר, כי הוא עובר שם. וחוץ מזה, השיפוע שלו שווה לשיפוע הגרף. אנחנו לא עוסקים כרגע בשאלות האלה, אושר, כך שלא חושב שאני גם אוכל לענות, וגם אני די בטוח שאין לי גם עניין לענות על השאלה הזאת. בסדר? אז זה נתון לכל אחד ואחד, אם הוא מבין או לא מבין, ומה ניתן לעשות לגבי העניין הזה. ודאי שלא בשידור אופק. אוקיי? שימי לב גלית, כלומר המשיקים מקבילים לגבי השאלה שלך, התשובה היא, המשיקים פה, המילה משיקים פה היא שגויה. למה היא שגויה? כי רק הקו הירוק הוא משיק, והישר הזה, אוקיי, שאני מסמן אותו עכשיו ב-X, אוקיי, הישר הזה הוא לא משיק, הוא סתם ישר במערכת הצירים. אוקיי, זה מה שאני יכול להגיד. אוקיי, בצורה כזאת. אבישי, לא הבנתי את השאלה שלך, אם הוא היה שווה 1.5, אז הם כן היו משיקים. אוקיי, אבישי, אם אתה משנה פה, אבישי, תשים לב, יש כאן נקודה מהותית. אם אתה במקום, במקום מינוס 1.5 פה, אתה כותב פלוס 1.5, אוקיי? ואתה טוען שזה ישיק, אז זה תרגיל חדש, נכון? אני לא, אתה לא יכול לשנות את התרגיל, בסדר? אוקיי? עכשיו, אם אתה רוצה להוכיח שהוא משיק, אין בעיה, תראה שהשיפועים שווים ותראה שיש לך את אותו Y. אולי זה אני כן אגיד. רבותיי, שימו לב, כאן הסברתי נורא, אני מקווה, נורא הרבה, למה זה לא משיק. עכשיו, אם מישהו רוצה להראות שזה ישר אחר, נגיד כן משיק, אז מה הוא עושה? השיפועים צריכים להיות שווים, זה ברור. ומה עוד? הפונקציות צריכות להיות שוות, כי הרי יש להם את אותה נקודת השקה. ברגע שהראיתם את זה, זה המשיק. למה? כי הנה ההגדרה של המשיק. תסתכלו, אנחנו נקרא את זה פה. הנה ההגדרה של המשיק. ישר שעובר בנקודה, כלומר יש את אותו Y, ויש לו את אותו שיפוע. זה. אוקיי? מקווה שזה הדבר שהראיתי לכם כאן. בואו נעבור לתרגיל נוסף. אוקיי? ותרגיל שני הוא, בואו ניקח את התרגיל הזה, זה תרגיל קצת יותר מורכב גם מבחינה חישובית וגם מבחינת ההבנה שלו. והתרגיל הוא כזה, רבותיי, שימו לב. לפרבולה שמיד נצייר אותה, שהמשוואה שלה היא y שווה x בריבוע ועוד 2, בסדר? יוצא משיק, מיד נצייר את זה. יוצא משיק מהנקודה. אוקיי, שימו לב, זה לא שאלה כל כך קלה, אבל אני בטוח שאנחנו נצליח. מינוס חצי אפס, נקודה. ציירו ומצאו משוואת המשיק. כדאי לשים לב היטב לתרגיל הזה, זה תרגיל חשוב. בסדר? ציירו ומצאו את משוואת המשיק. קודם כל אני אצייר לכם את הפרבולה. זה כאילו נתון בתרגיל, לא כאילו, אלא זה נתון בתרגיל. אם x הוא 0, הקודקוד כאן 0 זה 2, נגיד זה פה. והפרבולה נראית, נגיד ככה. זה חצי אחד, וכאן היא סימטרית בחצי השני. עד כמה שאני יכול פה בלוח האלקטרוני הזה לצייר. אוקיי? והנקודה מינוס חצי, 0, נמצאת פה בכלל. נניח שהיא פה, איפשהו. זה גובה 2, זה 1, זה חצי, זה איפשהו פה. פה זאת היא הנקודה מעצבן. רק רגע, אני אקטין אולי את העת. פה זה הנקודה מינוס. צריך לנתק מגע ואז זה לא נדבק. מינוס חצי. כאן.
נקרא לנקודה הזאת נגיד T. זאת הנקודה פה, T. אז הנה זאת הפרבולה ויוצא משיק. וצריך למצוא את משוואת המשיק. זאת רבותיי דרך אגב שאלה בהחלט, בהחלט לא פשוטה, אפילו שאלה שהייתי קורא לה קשה. בסדר? לצייר ואחרי הציור למצוא את משוואת המשיק. אוקיי? מה ניתן לעשות כאן? אז קודם כל נפתח בציור כלשהו. ניקח לעצמנו נניח את הקו הזה, יוצא משיק, אולי משהו בסטייל הזה, אבל שימו לב רבותיי, שאולי זה נראה כך, כלומר, כבר אתם רואים שהתרגיל הזה יותר מורכב מהצפוי, יכול בכלל להיות שיש כאן שני משיקים. פה ופה. בסדר רבותיי, יכולים להיות בכלל שני משיקים. ועוד לא עשיתי כלום, לא חישובים לכלום, אני רק לאט לאט בניחותא ממחיש לעצמי מה קורה כאן. אוקיי. אז קודם כל רבותיי, ענת, מיד אני אשיב לכל השאלות, רק רגע. קודם, פשוט תסתכלו רגע על התרשים, ותגידו לי האם התרשים מובן לכם לאור הנתונים של השאלה. כלומר, קודם כל רואים היטב את הפרבולה. שנית, רואים את הנקודה מינוס חצי אפס על ציר X שסימנתי אותה באות T, ואז מהנקודה T יוצא משיק. אז אני לוקח את הקו הירוק ומוציא אותו מהנקודה ותופס פה נקודת השקה. ואחר כך אני שם לב שאולי בכלל יש גם נקודה בצד השני בצורה כזאת. אז בואו תאשרו לי רגע בצ'אט, אני אמתין חצי דקה. האם קודם כל התרשים ונתוני השאלה ברורים לכם, ואחר כך ניגש לפתרון. אבל קודם כל, אישור שהנתונים ברורים לכם, ואז נתקדם. מה אתם אומרים? אוקיי? לגבי השאלה שלך, איציק, התשובה היא כן. זה שתי האופציות היחידות. אני לא רואה, אתה מבין, אני גם לא מצליח מבחינה גרפית לראות שיכול להיות מצב אחר. בסדר? ודרך אגב, איציק, אם היית בא ואומר לי, אולי אין את המשיק הוורוד נניח, אז הייתי אומר לך, יכול להיות שאתה צודק, אני לא אומר שיש אותו. והיית אומר לי, אין את הירוק, והייתי אומר לך, יכול להיות שאתה צודק, אולי אין אותו. אני עוד לא יודע כרגע. אני משער שזה המצב, ואני רוצה להתקדם. בסדר רבותיי, האם כולם מבינים? בואו תענו לי עוד קצת בצ'אט. יש כאן, עונים לי רק 15 אנשים, יש פה בצ'אט קרוב ל-30 אני חושב. בסדר? אפרים ענה לי, סליחה. אוקיי, בסדר? גייטל, האם את איתנו? אני לא רואה שאת משתתפת לצערי. יריב, האם זה ברור לך הדברים שרצים פה? מה זה? עוד פעם זה קפץ לי. אוקיי. יולי, למשל, אף פעם לא ראיתי שכתבת משהו בצ'אט. יולי, אולי תכתבי לנו משהו בצ'אט. למשל, שאת רואה ושומעת אותנו, שזה המינימום. אוקיי? אוקיי. דליה, האם זה מובן? הנה, כתבת פה, סליחה, אני מתנצל. קשה לי לראות מה הולך כאן. אוקיי, בסדר? אוקיי. מיכל, את רואה ושומעת אותנו? דורון הראל, איפה אתה? אוללה. דורון, מה קרה? הלכת ללבוש כבר את החולצה בצבע הלא מתאים? מה קורה? גילה, האם את איתנו? אוקיי, בינתיים ברור. יפה מאוד, יולי, אני מסכים איתך. תמיד זה בינתיים, ולא חייבים לתת הבטחה לעתיד, נכון? כרגע זה מובן. אוקיי, רבותיי, שימו לב. נתקדם. רבותיי, שימו לב היטב.
להערה הבאה. אתם גם רואים שכל פעם שיש משהו חשוב, אני כאילו עוזב את המצגת וכאילו מדבר אליכם. שימו לב היטב להערה החשובה הבאה. והערה שלי היא כזאת. אני תכף אחזור לתרגיל. אבל לפני שאני אחזור לתרגיל, אני רוצה שתחשבו על השאלה הבאה. כשאנחנו נסתכל על התרגיל, תשאלו את עצמכם את השאלה הבאה. האם נקודת ההשקה ידועה? אני חוזר על השאלה, תכף נראה את התרשים. אבל כשנראה את התרשים, תחשבו מיד על השאלה הבאה. האם נקודת ההשקה ידועה? כן או לא? עכשיו בואו נסתכל על זה. הנה התרשים רבותיי. נתייחס לאחת מנקודות ההשקה. נניח נתייחס לנקודה הזאת, נקרא לה W. האם הנקודה הזאת ידועה? כלומר, האם ידוע ה-X שלה, והאם ידוע ה-Y שלה? ידוע הכוונה המספר עצמו, לא תיאור כללי. האם הנקודה הזאת ידועה? ואותה שאלה בדיוק, לגבי נקודת ההשקה הזאת, נניח אני אסמן אותה באות Z. האם ה-X שלה וה-Y שלה ידועים? בסדר? זאת השאלה שלי. אוקיי? דרון, בסדר. אופה, אתה גם רגיש, איזה יופי. עד כמה שאני יודע, זה הגבר המודרני, הגבר הרגיש. בסדר? מה אתם רואים כאן, רבותיי? האם הנקודה הזאת היא W ו-O Z ידועות? כן או לא? זאת כל השאלה שלי. האם נקודת ההשקה ידועה? אני בינתיים אכתוב לעצמי את זה. אם כן, סימן, לא, זה לא, לא רואים פה. הנה ככה, סימן. חכו שנייה, אני מחזק פה את הצבע. הנה, זה סגול, סגול, סגול. שימו לב אותי. סימנו את, רואים פה, מצוין. סימנו את נקודות ההשקה, נקודותיים. יש נקודה W ויש לנו נקודה Z. הנקודות. ועכשיו אני רוצה לכתוב ידועות או לא ידועות. אוקיי? בסדר רבותיי? ועונה לי, עונה לי או עונה לי, אני חושב עונה לי, רביל, שהנקודות לא ידועות. הנקודות לא ידועות. מצוין. יפה מאוד, כל הכבוד. הנקודות לא ידועות. אוקיי? ועכשיו רבותיי, הנה הרעיון שאני רוצה ללמד אתכם. שימו לב היטב. זה דבר טכני, אבל הוא מאוד מאוד חשוב לפתרון תרגילים. ומה שאני מלמד הוא הדבר הבא. אם יש בתרגיל נקודה שהיא לא ידועה, אבל אנחנו נרצה להתייחס אליה בהמשך, נסמן אותה בפרמטר, כדי שנוכל להתייחס אליה. אני מסביר עוד פעם. אם יש נקודה שהיא לא ידועה בתרגיל, ונרצה להתייחס אליה בהמשך, כדאי לצורך ההמשך לסמן אותה, ואז נוכל להתייחס אליה. תראו. אני חוזר לתרשים שלי. מה זה? אני חוזר לתרשים שלי, ואני אומר לעצמי ככה. נקודת ההשקה הזאת היא W לא ידועה. נסמן אותה ב-X0. אוקיי? אז זה מין טיפ כזה לימודי. ושימו לב, עזבו כרגע את הנקודה Z. עזבו את הנקודה הזאת, נתרכז ב-W. סימנתי אותה ב-X0. אוקיי? שימו לב היטב רבותיי לנקודה W. אוקיי? תסתכלו טוב טוב על הנקודה. הנקודה W נמצאת על המשיק הירוק. זה ברור. הנקודה W גם נמצאת על הפרבולה. כי זאת נקודת השקה, היא גם פה וגם פה. הנה הפרבולה.
מה הגובה כאן? ולפני שנענה על זה, ניגש לשקף הטיוטה, אוקיי? ונשאל שאלה כזאת. יש לי פונקציה, סתם פונקציה. f של x שווה, אני סתם זורק פה איזה נוסחה x בשלישית מינוס x. סתם. אני בוחר לי פה 2, ואני רוצה לדעת מה הגובה פה. מה התשובה שלכם? 8 פחות 2, כלומר 6. מה עשיתם? לקחתם ועיצבתם את זה. כלומר, אם אתם יודעים את ה-x, אתם מציבים בפונקציה כדי לקבל את הגובה. ה-x בנקודה w זה x0. איך נדע כאן את הגובה? הנקודה w נמצאת על הפרבולה. הנה הפרבולה ממוסגרת. למה שווה כאן הגובה? אוקיי. אם כן, שימו לב, יפה מאוד. הגובה כאן זה לקחת את ה-x0 הזה ולהציב אותו בפרבולה. ואז מקבלים פה x0 בריבוע ועוד 2. כי אני לוקח את זה ומציב את זה כאן. אז אני מקבל כאן x0 בריבוע ועוד 2. כלומר, המצב שלי עכשיו הוא ש-w היא נקודה שיש לה את הקורדינטות הבאות. יש לה x0 וקורדינטת ה-y שלה. וקורדינטת ה-y שלה זה x0 בריבוע ועוד 2. וכעת רבותיי, אנחנו יכולים לגשת לפתרון התרגיל ותראו שעכשיו אני מקווה שזה ילך יותר מהר. הישר המשיק בנקודה W, אוקיי? נקודותיים. מצד אחד הוא עובר בנקודות W שהקורדינטות זה x0, x0 בריבוע ועוד 2, ו-t, שזאת הנקודה הנתונה, מינוס חצי ו-0. בואו נסתכל רגע. כן, הישר הזה עובר בנקודה w, ובנקודה t, שהיא נקודת הבסיס שממנה יצאתי, נתונה פה בתרגיל. כן? שיפועו, כמו שיפועו הוא דלתא y חלקי דלתא x, כלומר x0 בריבוע ועוד 2 פחות 0, הפרש ה-y, חלקי הפרש ה-x'ים, x0 מינוס מינוס חצי. נכון? ככה למדנו לחשב שיפוע של קו ישר. הפרש ה-y חלקי הפרש ה-x'ים. נפשט את זה טיפה, נקבל כאן x0 בריבוע ועוד 2, אוקיי? חלקי x0 ועוד חצי. זה מצד אחד. מצד שני, המשיק, אוקיי? שיפועו הוא שיפוע הפרבולה. זאת הגדרת המשיק. הפרבולה היא x בריבוע ועוד 2. השיפוע זה לגזור את x בריבוע ועוד 2. נגזרת היא 2x ועוד 0, לגזור קבוע זה 0, וזה 2x. זאת התבנית לשיפוע הפרבולה בכל נקודה x.
בכל נקודה. אבל אצלנו ב-W X הוא X0, אני מתייחס אליו. ולכן Y tag ב-X0 שווה ל-2X0. זה שיפוע הפרבולה. מה אומרים לי, מה אומרת לי העובדה שיש פה נקודת השקה? תשוו את השיפועים. ב-W השיפועים שווים. אז יש לכם 2x0 שווה x0 ועוד חצי, וכאן היה לי x0 בריבוע ועוד 2. שאלות עד כאן רבותיי, לא יותר מזה, רק עד כאן. שימו לב היטב עוד פעם, נתייחס קודם כל לשקף הזה. כאן יש לכם את הפרבולה, גזרתי אותה, מצאתי את השיפוע של הפרבולה 2x. השיפוע של הפרבולה באופן כללי הוא 2x, אבל אני מתייחס לנקודה W. בנקודה W ה-x הוא x0, אז אני אציב x0, אני אקבל פה 2x0. זה שיפוע הפרבולה, פשוט וקל. שקף אחד אחורה. הקו הישר עובר בשתי הנקודות האלה, W ו-T. אז כתבתי את השיפוע שלו על פי מה שלמדנו בשיעור הראשון, דלתא Y חלקי דלתא X. הפרש ה-Y חלקי הפרש ה-X. יצא לי התבנית הזאת. עכשיו, למה אני משווה אותם? כי זו נקודת השקה. מצד אחד יש לי את שיפוע הפרבולה, מצד שני יש לי את שיפוע המשיק, אני משווה אותם, הגעתי למשוואה הזאת. גלית, כאן זה על פי כללי הגזירה, עשיתי, אם את מתכוונת למעבר הזה, זה על פי כללי הגזירה. הנגזרת של x בריבוע היא 2x, הנגזרת של קבוע 2 היא 0. אוקיי? אז נניח לרגע שאת יודעת את כללי הגזירה, אז זאת היא פעולה טכנית, ואם את מקבלת את זה, אוקיי? אז מכאן ההמשך הוא רק מתמטי. בסדר? הנגזרת של x בריבוע היא בדיוק לפי כלל החזקה, x בחזקת n, כאשר ה-n שלך הוא 2. בסדר? והנגזרת של קבוע היא 0. אם אתם רוצים, אני מוכן להוסיף לכם פה את הדבר הזה. כן, אני מוכן כאן להוסיף גם את זה. נגזרת של קבוע היא פשוט 0. בצורה כזאת. אוקיי? אז השוויתי את זה. בסדר רבותיי? עכשיו, מה לעשות מכאן? פשוט לכפול בהצלבה כדי למצוא את ה-x0. זה מאוד קל ומהיר גם, תשימו לב. אז אני אעתיק את זה לכאן, כן? 2x0 שווה x0 בריבוע ועוד 2 חלקי x0 ועוד חצי, פשוט לפתור את המשוואה, נכפול בהצלבה, 2x0 כפול x0 ועוד חצי, שווה x0 בריבוע ועוד 2. ואני אפתח כאן סוגריים, יש לי 2x0 בריבוע ועוד 2x0 כפול חצי, שווה ל-x0 בריבוע ועוד 2. יש לי כאן 2x0 בריבוע ועוד x0 שווה ל-x0 בריבוע ועוד 2. נעביר את הכל אגף לצד הזה, לפה. נקבל פה x0 בריבוע סליחה, ועוד x0 פחות 2 שווה ל-0. זאת משוואה ריבועית. אפשר לפתור אותה בכל מיני שיטות. פתרון של משוואה ריבועית אני משאיר לכם, זה קל. יוצא 1 או מינוס 2. זה פתרון המשוואה הריבועית. אז בואו נעזוב לרגע את השקף הזה, שזה פשוט הסבר מפורט איך פותרים את המשוואה הזאת. אתם מבינים שזה דבר שהוא שולי כרגע.
מה שמאוד מרכזי כאן זה להבין את שני השקפים האלה. אז בואו נתרכז קודם כל בשקף הזה. האם ברור לכם שהישר עובר בשתי הנקודות האלה, W ו-T, על פי התרשים פה? הנה W, הנה T. ברגע שיש לי את הקורדינטות של הנקודות האלה, אני יכול לחשב את השיפוע שלו, דלתה Y חלקי דלתה X. את זה עשיתי כאן. דלתה Y חלקי דלתה X, וסידרתי את זה, הגעתי לביטוי הזה. מצד שני, הקו הירוק הזה הוא משיק, ולכן אני צריך להשוות אותו, או יכול להשוות אותו, את השיפוע שלו, לשיפוע של הפרבולה. אבל השיפוע של הפרבולה זה לגזור אותה, וזה מיידי, זה יוצא 2x. בנקודה הספציפית נציב את x0, הגעתי לפה. נשווה את השיפועים, נשאר העניין הטכני, מצאתי את זה, תכף נמשיך. רבותיי, האם עד כאן זה מובן לכם? אם אתם יכולים תאשרו לי, כדי שאני אוכל להתקדם, או אם אתם רוצים שאני אסביר עוד משהו. בבקשה רבותיי, אני ממתין. אם זה לא מובן, אפשר לכתוב לא מובן, ואם עדיף לכתוב לי מה לא מובן, אז אני יכול גם להתייחס לזה. אוקיי? אני ממתין עוד קצת רבותיי, בואו תשתדלו לענות לי. אמרתי לכם בהתחלה שזה לא תרגיל כל כך קל, נכון? צריך כל הזמן לחשוב בתרגיל הזה. בסדר? עוד קצת רבותיי, עוד קצת תשובות. בסדר? יריב, אתה כתבת לי משהו היום בצ'אט? אני לא זוכר פשוט. יכול להיות שכן, פשוט שכחתי. אוקיי? נטליה, האם זה מובן? סליחה, כתבת, אני מתנצל. גילה, זה מובן? רבי, יצחק. גייטל לא עונה לי, עדי גבאי. רגע, מישהו נמצא פה למטה. איציק נאור. סליחה, בן נאור. אוקיי, ענת, האם זה מובן? לפעמים רואים תמונה ולפעמים לא רואים תמונה. בורוס, האם זה מובן? בסדר? אוקיי. בסדר? אוקיי. עדי, בבקשה, כאן אני מיד אסביר לך, אין שום בעיה. דלתה Y חלקי דלתה X, עדי, שנייה, תני לי לחזור לתרשים פה. דלתה Y חלקי דלתה X, תראי, כתוב, עדי, שנייה, סליחה. תסתכלי עדי, הישר המשיק בנקודה W, מצד אחד, אני קורא איתך עדי, מצד אחד הוא עובר בנקודות האלה, נכון? אז אם זה קו ישר והוא עובר דרך שתי נקודות, זה השיפוע שלו. הנה, שיפוע, שיפוע הקו הישר. נכון? הפרש ה-Y'ים חלקי הפרש ה-X'ים. נכון? בינתיים אפשר לחשוב בכל רמה, בעצם קשה כאן בשאלה הזאתי. קשה כאן שאנחנו מערבבים שני פרקי חומר, וזה מה שיהיה למעשה בכל הקורס, רבותיי. אתם צריכים לדעת אינטגרציה של החומר, ולא לפתור רק דבר אחד שכל הזמן באותו נושא. אוקיי? פתאום צריך לגלות יוזמה מה זה שיפוע של קו ישר. דלתה Y חלקי דלתה X. בסדר, רבותיי? שימו לב. אוקיי? בסדר גילה, האם זה מובן לך העניין הזה? בסדר? זה מצד אחד השיפוע של קו ישר, ומצד שני הפרבולה, צריך לגזור אותה ולהשוות את השיפועים. הגעתי למשוואה האדומה פה למטה, זה סתם שקף מיותר, יכולתי להגיד לכם תבדקו בבית שאלה הפתרונות שלו, זה קל. עכשיו השאלה היא מה זה אומר לנו? מה זה אומר לנו? תסתכלו על הפתרונות, x0 שווה 1 ו-x0 שווה מינוס 2. הנה התרשים רבותיי, ותראו איזה יופי. מצאתם שכאן זה 1, ומצאתם שכאן זה מינוס 2. אוקיי? כלומר פשוט מצאתם במכה אחת,
למרות שהתייחסתם רק לנקודה W, בעצם מצאתם בבת אחד את שתי נקודות ההשקה. אפשר לבוא לכאן לעשות תרשים חדש, ככה, אולי להעתיק אותו אפילו. בואו ניקח אותו ואז נסדר את זה. לא יודע מאיפה זה הגיע בכלל הדבר הזה, דלית. עוד פעם. ניקח את זה, הבנתי מפה. ניקח את זה, קונטרול C. נדביק את זה כאן. בואו נעשה רגע סדר. תסתכלו רבותיי, אני מוחק עכשיו את כל הדברים שהם מיותרים כרגע, שלא יקשו עלינו. אז זה אני גם ממחק. ה-X0 כבר מיותר כי מצאתי אותו. בואו נוריד גם את זה. בסדר, גם נוריד את זה. פשוט שיהיה לנו קצת יותר נקי, שנוכל לשים דברים יותר חדשים כאילו. אוקיי, עכשיו תזכרו, הפרבולה הייתה X בריבוע ועוד 2. חיפשתי את הנקודות Z ו-W, בסדר? אוקיי? עכשיו תסתכלו רבותיי, מה הייתה, וזה הייתה הפרבולה, כן? עכשיו, נקודה אחת חשובה היא זאת. בואו נראה רגע את התרגיל. מה זה עושה פה פתאום? אני לא צריך להבין איך זה הגיע לפה בכלל. מה זה? זה בכלל הרי שייך למשהו אחר. שנייה, שנייה, יש פה איזה בלגן, אני חייב לסלק את זה. מה זה עושה פה בכלל? רק רגע. זה הגיע לפה, אני לא מבין מה זה, הדבקתי את זה בטעות פה. אוקיי, רבותיי, שימו לב. עוד לא סיימנו את התרגיל. מיצו את משוואות המשיק או המשיקים האלה. אבל זה כבר קל, נכון? יש לכם פה את הדבר הזה. מה הקורדינטות של הנקודה W? ה-X הוא 1, ה-Y, אפשר להציף פה בפרבולה, הוא 3. והנקודה T, זה עוד נתון מתחילת התרגיל, זה מינוס חצי. זה קשה היום פה, משהו לא טוב פה בלוח. מינוס חצי, פסיק אפס. אז יש לכם כאן, אוקיי, למציאת המשיק הירוק, למציאת המשיק הירוק, יש לכם שתי נקודות, T ו-W. ישר דרך שתי נקודות זה תרגיל בית. למציאת המשיק האדום, okay. שוב פעם, יש שתי נקודות. מה הם הנקודות? T, זה ברור, ו-Z. מהי הנקודה Z? הנה, Z נמצאת פה. יש לה X שהוא מינוס 2, ומה ה-Y שלה? תציבו כאן בפרבולה, 4 ועוד 2 זה 6. אז את זה אפשר לעשות בבית. בסדר? אתם כאילו צריכים להביא את עצמכם למצב שבו אתם בעצם מבינים שהתרגיל גמור. למצוא את המשוואות של קווים ישרים בעזרת שתי נקודות, אין בעיה. אפריים, בכלל, קודם כל, בוא נתחיל ככה, אפריים, לגבי השאלה שלך. אין בשאלה שלי בכלל התייחסות לציר סימטריה. אני לא יודע למה אתה אומר שיש פה ציר סימטריה. בכלל השאלה לא מדברת על ציר סימטריה. דבר שני, הפרבולה שלך היא X בריבוע ועוד 2. הקודקוד שלה נמצא כאן. זה ציר הסימטריה של הפרבולה, אם אתה בכלל רוצה להתייחס לציר סימטריה. בסדר? הנקודה מינוס חצי היא לא ציר סימטריה, היא סתם נקודה שבה עומד בן אדם ומוציא שתי קרניים לפרבולה. וצריך למצוא את הקרניים האלה. רבותיי, האם אני יכול להתקדם לתרגיל נוסף?
אנחנו בעצם לחומר נוסף. אוקיי? בואו תאשרו לרבותיי בצ'אט. האם זה מובן לכם ואני יכול להתקדם. וזה בעצם סוף התרגיל, כן? כדאי לזכור בינתיים את הטיפ המאוד חשוב שאני נתתי לכם כאן. Okay. נסמן את W ב-X0 ראות תרשים, כדי שנוכל להתייחס לנקודה בהמשך. שימו לב רבותיי שללא הרעיון הזה או הטריק הזה, אנחנו לא היינו מצליחים לפתור את התרגיל. והרעיון הוא כזה, אם נקודת ההשקה לא ידועה, סמנו אותה ב-X0 ותתייחסו אל זה בהמשך. אוקיי okay, רבותיי. יולי, אני מתנצל, אני יודע שזה לא סימפתי, אבל אני לא רוצה לחזור לזה, כי אני אגיד לך למה. אם את הבנת את המשוואה האדומה הזאת, שזו בעצם המשוואה שמשקפת את המתמטיקה, שהשיפועים שווים. אם הבנת את זה, זה עניין טכני, איך לכפול בהצלבה ולפתור משוואה ריבועית. בסדר? את השקף הזה אני בדרך כלל לא מראה בכלל, אני פשוט אומר לסטודנטים, קחו לכם את המשוואה הזאת, תעשו מה שאתם רוצים על ידי כפל בהצלבה, תסדרו את זה, תפתרו, זה צריך לצאת לכם, 1 ומינוס 2. בסדר? כי החומר של משוואה ריבועית הוא לא קשור כרגע לעניין, זה משהו שהוא מהעבר. בסדר? אז אל תכעסי, אבל אני מעדיף בשיטה כזאת, בסדר? לשים דגש רק על המתמטיקה שיש כאן ולא על החישובים. בסדר. אוקיי רבותיי, בסדר? טוב, מקווה שזה מובן. אוקיי. טוב. רבותיי, שימו לב. אני רוצה... זה החישוב הזה, וכאן יש לכם את התשובות. הנה, בדיוק כאן, יולי, עשיתי בדיוק את אותו רעיון מבחינה הוראתית. אני מראה לך את הקו הירוק, ואני אומר לך, תשימי לב שהקו הירוק עובר דרך שתי נקודות, W, הסגולה, ו-T האדומה. ברגע שיש לך את שתי הנקודות, וזה ממש נקודות מספריות, הנה W והנה T, את לא זקוקה אלי כדי למצוא ישר דרך שתי נקודות. בסדר? ואם את לא יודעת את זה כרגע, אז בבקשה לחזור על זה בבית, איך למצוא ישר דרך שתי נקודות ספציפיות נתונות, אפילו בלי פרמטר. בסדר? אוקיי. אה, 100%, סליחה, 100%. אז הכל בסדר. אוקיי? טוב. אוקיי. רבותיי, אנחנו מתקדמים. אוקיי. הפונקציות היא בחזקת x ולן x. שימו לב היטב, רבותיי. יש מספר במתמטיקה, מספר קבוע, שיש לו סימן שמתבטא באות באנגלית. האות E, בגלל המתמטיקאי אוילר שמצא את זה. אוילר כותבים עם האות E. נלמד עליו גם בסוף הקורס, בואו נעזוב את זה כרגע. אז אני חוזר עוד פעם. יש מספר במתמטיקה, שיש לו סימן בעזרת אות באנגלית, האות E. כמו המספר הידוע פאי, שיש לו סימן באות פאי בלטינית, ביוונית. עכשיו, המספר הזה E, 2.718, משהו כזה, זה אחד מהקבועים הכי מרכזיים שיש בעולם המדע ובעולם הטבע ובעולם מתמטיקה ופיזיקה וכלכלה ובכל מקום. זה מין קבוע אוניברסלי כזה. E. רגע, לא רואים, סליחה. בסדר, זה המספר הזה. איך מגיעים למספר הזה מבחינה מתמטית? אפשר להסתכל בספר, אבל זה לא כרגע ממין העניין, כי ההגעה למספר הזה היא לא תורמת להבנה של השימוש בו. אז אנחנו נקבל את זה שיש מספר במתמטיקה, מתמטיקה שערכו הוא בערך זה, והוא מסומן באות E. עכשיו, אם אני לוקח איזשהו מספר כמו
10, ואני שם עליו חזקת x, אז אני מקבל פונקציה מעריכית 10 בחזקת x, 7 בחזקת x, חצי בחזקת x, פאי בחזקת x. אלה הכל פונקציות מעריכיות שכדוגמתן ראינו בשיעורים הקודמים. אז יש גם את הפונקציה e בחזקת x. הפונקציה הזאת היא הפונקציה החשובה ביותר שיש במתמטיקה. e בחזקת x. הפונקציה הזאת נקראת פונקציה מעריכית או אקספוננציאלית. אקספוננציאלית. e בחזקת x. הגרף שלה הוא כמו של כל פונקציה מעריכית אחרת עולה. למה? כי הבסיס של ה-e הוא גדול מ-1. לכן זאת מעריכית עולה. את זה למדנו בשיעור השני. כאן, כש-x הוא 0, הגובה הוא e ב-0, כלומר 1. נניח לרגע ש-x הוא 1, אז הגובה כאן הוא e בחזקת 1, כלומר e 2.71 משהו. אם ניקח כאן מינוס 1, אז הגובה כאן הוא e במינוס 1, כלומר לפי כללי חזקות 1 חלקי e, בערך שליש, בערך, בצורה כזאת. אז זאת הפונקציה e בחזקת x. אוקיי. מה הדבר הכי חשוב בפונקציה הזאת? מה הנגזרת שלה? נגזרת זה שיפוע. מה השיפוע של הפונקציה בכל נקודה ונקודה? וזה מדהים, אבל התשובה היא זה e ב-x. כלומר, לגזור את הפונקציה e ב-x זה לא לעשות לה שום דבר. אם אני לוקח את e ב-x, בוחר כאן איזושהי נקודה, 2, מעביר פה משיק, הפונקציה e ב-x, אם אני אגזור אני אקבל e ב-x, אם x הוא 2, אני מקבל כאן שה-y tag של 2 הוא פשוט e בריבוע, אני מציף פה 2, 7, בערך 7, בערך. זאת אומרת כאן השיפוע הוא פשוט e בריבוע. אל תתרשמו לרעה מהמספר הזה e בריבוע, זה כמו שהייתי כותב לכם, נניח לצורך העניין פאי בריבוע, בסדר? מספר שלא נוהגים לעבוד עם הערך שלו 2.7, אלא פשוט כותבים את זה עם הסימבול הזה e בריבוע. בצורה כזאת. בסדר רבותיי? אז זאת הפונקציה e בחזקת x, והיא פונקציה מאוד מאוד חשובה במתמטיקה, ושימו לב רבותיי שזה מאוד נחמד, הנגזרת שלה זה משהו ממש פשוט, זה פשוט e ב-x. אוקיי. אז עוד פעם אני אסכם את זה. אסכם את זה. יש מספר במתמטיקה שמסומן באות e. זה 2.718 בערך. לוקחים את המספר הזה e ומעלים אותו בחזקת x, מקבלים את הפונקציה e בחזקת x. e בחזקת x זה כמו 10 בחזקת x, זאת פונקציה מעריכית. עולה, כי e הוא גדול מ-1. מה שמעניין בפונקציה הזאת e בחזקת x זה הנגזרת שלה. והנגזרת שלה היא פשוט היא עצמה, היא בחזקת x. זה כלל הגזירה שלה. מוזר, מפתיע, אבל דווקא זה משחק לטובתנו, כי הנגזרת שלה היא ממש פשוטה. e ב-x, הנגזרת זה e ב-x. וראינו את הגרף שלה, מספיק לנו בשלב הזה בשביל להכיר את הפונקציה. אופיר, אני מוכן לענות על כל שאלה, אבל אני לא הבנתי למה אתה שואל למה. בסדר? על מה אתה שואל למה? בוא תשאל עוד פעם בצ'אט, אני אענה, אין שום בעיה, אני מוכן להשקיע בזה זמן גם, כי זה חשוב לי, אבל לא הבנתי את המילה למה, למה אתה מתייחס למה, לא הבנתי. בסדר? אוקיי.
אוקיי, טוב, אני תכף אסתכל בצ'אט עוד פעם. אוקיי, עכשיו רבותיי, נמשיך. אוי, מה עשיתי פה? נמשיך. אוקיי? ניקח עכשיו רבותיי, או נזכיר, אוקיי? שהיה לנו כל הזמן לוג לפי בסיס a של x. מה זה כל הזמן? רק לפני שיעור וחצי דיברנו ארוכות על הפונקציה לוגריתמוס. אוקיי? למשל, יש לנו לוג לפי בסיס 10 של x, שמוכר לכם. אפשר לכתוב לוג לפי בסיס פאי של x. אדם אחר רוצה לכתוב לוג לפי בסיס 2 של x. כל אחד עם הבסיס שלו. בסדר? יולי, השאלה שלך היא נכונה, עדיין לא הגענו לזה. בסדר? דקה, אנחנו עדיין לא הגענו לזה, השאלה שלך היא נכונה. אני אגיע לזה, בסדר? כרגע אני רק רוצה לתת את הפונקציות הבסיסיות ביותר. אוקיי? אז בואו נמשיך כאן בלוג. אז יש לי לוג לפי בסיס A של X, יכול להיות לי כל בסיס, המון בבית ספר משתמשים בבסיס 10, ואנחנו ראינו שיש גם בסיסים אחרים. אופיר, הבנתי את השאלה, למה זה שווה? אז התשובה היא כזאת, אופיר, תראה, אני אשיב לך בשאלה, תסתכל שנייה אחת, תראה. אופיר, בסדר? תנסה לשים לב למה שאני מסביר עכשיו. תראה, אופיר, זה כלל הגזירה שאני כתבתי כאן, x ב-n, הנגזרת זה n, x ב-n פחות 1, אוקיי? תסתכל, אופיר, אם אתה שואל אותי על e ב-x, למה הנגזרת היא e ב-x? אז אני מחזיר לך בשאלה, האם כאן ב-x בחזקת n, אני הסברתי או הוכחתי, האם הסברתי או הוכחתי, למה זאת הנוסחה לנגזרת? בסדר? אל תחשב אם הנגזרת הזאת מוכרת לך או לא וזה. לא זאת השאלה שומת לדיון. השאלה שומת לדיון היא כזאת. האם פה בנוסחה של x ב-n הסברתי או הוכחתי שזאת היא הנגזרת? עד שתענה לי, אני אענה במקומך. לא, אני לא הסברתי או הוכחתי את זה. אני אמרתי שזה כלל גזירה. מדוע? כי כדי להוכיח את כלל הגזירה הזה ל-x ב-n, אוקיי? אתה צריך להיות בעל ידע במתמטיקה של בערך חצי שנה א' בחוג למתמטיקה. ואין לנו את הידע הזה בקורס הזה. לכן אנחנו מקבלים את כלל הגזירה כמו שהוא כתוב כאן, בהנחה שהמתמטיקאים הוכיחו אותו, ואנחנו עושים בזה שימוש רב. בסדר? כך מלמדים את זה, נניח, בכלכלה. אם אתה מוכן לקבל את הדבר הזה, אוקיי? בדרך אגב, ההוכחה של הכלל הזה היא לא כל כך פשוטה, בסדר? היא די מסובכת, היא דורשת כל מיני דברים. אוקיי? אז נעזוב את זה. גם פה לא הוכחתי את זה, אנחנו מקבלים את זה כמין מוסכמה. ואנחנו משתדלים לעשות בזה שימושים חשובים. אם נקבל את הרעיון הזה, אותו כנ"ל כאן, אופיר. אוקיי? המתמטיקאים, נקרא לזה ככה לצורך העניין כרגע, הוכיחו שזאת הנגזרת. מהרגע הזה אנחנו מקבלים את העובדה הזאת, וכעת אנחנו נעשה בזה שימוש, היום כבר לא נספיק, אבל זו פונקציה מרכזית, בשיעור הבא אנחנו נראה הרבה דברים. בסדר? כלומר, בשלב הזה אתה מסתפק בהכרה שטחית של הפונקציה, גרף, ולדעת שהשיפוע שלה בכל נקודה זה פשוט היא עצמה. היא עצמה, כן? לא היא עצמה, אלא היא עצמה עם ה. בסדר? אז גם כאן אופיר, בדיוק, אני גם אומר, אמרתי שזה כלל. בדיוק, זאת התשובה, אז אנחנו פשוט מבינים אחד את השני, בסדר? וכדאי שתדע גם אתה וגם כולם, כדי להוכיח את הכלל הזה במרכאות, זה לא משהו שכאילו אם היה לי יותר זמן הייתי יכול לעשות. גם אם היה לי כאן 50 שעות שידור, לא הייתי יכול לעשות את זה, כי כדי להוכיח את המשפט הזה, זה משפט במתמטיקה, אוקיי? צריך ידע של בערך שנה א' או חצי שנה א' במתמטיקה, ואין לנו פשוט את הידע הזה בקורס. ולכן אנחנו בוחרים לא להוכיח את זה, וגם להגיד את זה בצורה ישירה. אנחנו לא מוכיחים את המשפט הזה, אנחנו מקבלים אותו ועושים בזה שימוש. בסדר? זה, אוקיי? זה לא יהיה המשפט היחיד שאנחנו ככה נקבל אותו. אז בואו נחזור ללוגריתמוס שלנו. בסדר? אוקיי, אז אתה רואה, אופיר, אתה מבין טוב כמוני, אז למה להקשות? אוקיי? שימו לב, רבותיי. לוגריתמוס, אפשר לקחת כל בסיס, 10, כך הלאה, לוג לפי 2 וכדומה. עכשיו שימו לב, רבותיי, אם אפשר לקחת כל בסיס, אני רוצה לקחת דווקא את הבסיס להיות המספר התימהוני הזה e. אוקיי? והפונקציה הזאת נקראת לוגריתמוס לפי בסיס e. קוראים לה לוגריתמוס טבעי.
ויש לו קיצור ln של x. למה ln? n מהמילה natural ו-l מהמילה לוגריתמוס. natural לוגריתמוס, ln x. וזה בעצם לוג לפי בסיס e של x. איך הפונקציה הזאת נראית? ככה. בדיוק כמו כל לוגריתמוס אחר שלמדנו. שימו לב היטב רבותיי, אין לי כאן מה להסביר. כמו שאתם ידעתם לפני שיעור וחצי לצייר את הגרף של הלוג, וכללי לוג, וכל מה שקשור ללוגריתמוס, אותו הדבר כאן, זה שכאן הבסיס הוא E ולא 10, זה לא מפריע לאף אחד. אותו לוגריתמוס עולה. אני גם אזכיר לכם פה למשל זה 1. עכשיו מה שאתם רוצים עוד לדעת ממני, זה מה השיפוע של הלן. מה השיפוע של הגרף הזה? כלומר, שימו לב, שיפוע זה דבר שאני משקיע בו זמן. אם אני בוחר לי נקודה פה, 5, אוקיי? ואני רוצה לדעת מה השיפוע של הלן בנקודה, קודם כל אני מעביר משיק בשביל שאני אראה את זה בעיניים, וכעת, מה הנגזרת? אז אני מקבל את זה כמשפט. הנה, זה המשפט. הנגזרת של הלן היא 1 חלקי המשתנה. רבותיי, תראו, גם הנגזרת של הלן וגם הנגזרת שלי, זה יותר קל מלגזור חזקה. נוסחאות הרבה יותר פשוטות, כך שזה לא, אולי דווקא אפילו זה ידידותי יותר לסביבה. אז זאת הנגזרת של הלן, 1 חלקי x. כלומר רבותיי, אם כאן ה-x הוא 5, אוקיי? אז מה השיפוע כאן של המשיק? 1 חלקי 5, כי זה 1 חלקי x. כלומר, כאן השיפוע של המשיק הוא 0.2. אוקיי? דווקא מה שיותר קשה כאן לחשב זה הגובה כאן. אם ה-x הוא 5, אז הגובה כאן הוא לן 5. וזה רבותיי, לצערי הגדול, אני לא יודע בעצמי, ואני חייב מחשב כיס. האם מישהו יכול לעשות לי במחשב כיס? לכמה שווה הלן 5 הזה? ונבדוק את זה אחר כך בבית, פשוט שנדע את הגובה. כמה זה לן 5? בואו תנסו לעשות לי את זה במחשב כיס. ואם לא תצליחו, אז יש לי גם מחשב כיס פה. איפה העכבר? פה. סטארט, קלקולייטור. 5, איפה הכפתור של הלן פה? הנה, יש פה לן, אתם רואים? לן, אני לוחץ. כמה יוצא לי פה? 1.609. קיצור 1.609. זה יוצא כאן 1.609. אין ברירה, חייבים לחשב את זה במחשב כיס. אם היה במקום לן שורש, שורש 5, הייתם תקתקים במחשב, אז כאן תתקתקו את הלן. בסדר רבותיי? אוקיי, בדיוק, בדיוק, יפה מאוד רבותיי. בסדר? אז אם כן שימו לב רבותיי, זה המשיק, השיפוע שלו 0.2, וזאת היא נקודת ההשקה, כי זה מה שבחרתי באופן סתמי, 5 ולן 5, לן 5 זה 1.6. 0.9, לא חשוב. בסדר רבותיי? מובן? אז אולי אנחנו יכולים לסכם, אני לא זוכר פשוט רבותיי, מי היה הסטודנט ששאל אותי, או הסטודנטית ששאלה אותי בתחילת השידור, אם אני יכול לרשום את כללי הגזירה. אז כרגע, בכל זאת אני רושם לכם, תראו, הנגזרת של קבוע זה 0, הנגזרת של חזקה זו הנוסחה הזאת, הנגזרת של הפונקציה הדרמטית e ב-x זה e ב-x, והנגזרת של ln x, לפעמים אני כותב כך, לפעמים אחרת, זה 1 חלקי x. אלה הן הפונקציות היסודיות עם הנגזרות היסודיות שלהן, אוקיי? אבל בדרך, אוקיי? בסדר? בדרך, אוקיי? ראינו את הדבר הכי חשוב. הבנו מה זה שיפוע, וזה דבר דרמטי. השיפוע, אוקיי? הוא לא קבוע, הוא משתנה לאורך הגרף. השיפוע נתון על ידי הנגזרת של הפונקציה. גוזרים, זה פעולה טכנית. הנה יש לכם טבלה בסיסית. ותרגילים במשיק, וזה דבר מאוד חשוב. להשתמש בחומר, ולא רק לדעת את טבלת הנגזרות. בסדר? כי את הטבלה הזאת, כפי שאמרתי לכם קודם, כל אחד יודע. העניין הוא זה להשתמש בזה.
בסדר עד כאן רבותיי? אוקיי. למשל בואו אני אראה לכם אם כן זה טבלה יסודית של שיפועים. אוקיי? כמה שפחות להגיד את המילה נגזרת וכמה שיותר להגיד את המילה שיפוע זה יותר טוב. כי אז זה נכנס לך חזק לראש. אני מקווה. תראו רבותיי. קחו לכם כאן את הלן X. אוקיי? כאן הנקודה היא 1 וה-Y שלה הוא 0. הנה המשיק. אוקיי? אם Y זה לן X, אז הנגזרת היא 1 חלקי X. אז בנקודה T, השיפוע, ה-X הוא 1 פה. אז השיפוע הוא להציב 1 חלקי 1, כלומר 1. זה קו עם שיפוע 1. אז המשיק עצמו, Y שווה AX ועוד B, ה-Y הוא 0 מפה, השיפוע יצא לי 1, ה-X הוא 1, וה-B לא ידוע, אז B שווה למינוס 1. אז המשיק הוא A שזה 1, X פחות 1. כלומר המשוואה היא y שווה x מינוס 1. זאת משוואת המשיק הזה. אוקיי, רבותיי. יש לכם את הטבלה היסודית של הנגזרות. יש לכם את הנושא של משיק. אוקיי? ומה שאני מצפה רבותיי לשיעור הבא הוא הדבר הבא. לתרגל ולקרוא בספר טוב טוב את הנושא של נגזרות, את כל העניין הטכני. אוקיי? איך גוזרים חיבור וחיסור וכפל וחילוק. את כל העניין הטכני הזה לדעת עד השיעור הבא לבד. אנחנו במהלך התרגילים כשניתקל בזה נגזור ונסביר את זה. אבל את הנושא הזה חייבים ללמוד לבד ולתרגל את זה. כל יום 2-3 תרגילים עד שזה נלמד היטב. זהו. אז נסתפק בזאת להיום ולהתראות בשבוע הבא.